בחסד בחלק מהתחנות, ומעבר לכך זה, אין מה לעשות, בסדר? אז פשוט תעזרו לי. והפועל היוצא של הדבר הזה, שאם אנחנו עומדים בקבוצה קטנה, ואתם מצליחים לשים מסכה על הפנים, אז יהיה, אני חושב, גם נכון בריאותית, וגם נכון חברית כלפי החברים שלנו פה. אני רוצה להתחיל בטקסט שאני קודם אקרא אותו, אחרי זה אני אסביר מה נעשה בסיור. קודם אני אקרא אותו, כי הוא ההקדמה שלנו, נשאל אתכם מי כתב אותו, ואז אני אשמיע לכם מי שכתב אותו. אני לא אשמיע הרבה קטעים היום, אם אני ארצה לשיר, אני פשוט אשיר. זה יותר נוח מכל הטכנולוגיה. אז, אבל את הקטע הזה אני כן אשמיע לכם, אתם גם מכירים אותו. אוקיי, אז אני אתחיל, וזה קטע שממש נכתב לימים האלה, וכותרתו היא כבקרת רואה עדרו, לא פחות ולא יותר. בשבת שמברכים בחודש אלול, לקחני אבא זכרו לברכה אל רב לייב, כדי שיצרפני למקהלתו המלווה את תפילתו בימים הנוראים. בירושלים של אותם הימים לא היו חזנים שאומנותם בכך, אלא בעלי בתים נכבדים, שאלוהים חוננם בכל ערב, היו מתנדבים ועוברים לפני התיבה בראש שנה וביום הכיפורים. ורב לייב זה, שרוקח היה בכל ימות השנה, היה מבעלי התפילה המפורסמים. כלומר, קולו לא היה נעים וצלול ביותר, שכן יהודי בא בימים היה, אלא שבעל בכי היה, וזעזע את הלבבות בתפילותיו. כן היה רב לייב מיחידי הסגולה שהתפללו בלוויית מקהלת משוררים, ומחמת שקולי היה דק וצלול, והייתי רגיל להרעיש את הבית בזמרתי, גמר אבא למוסרני בידי רב לייב הישיש, שידריכני ממקצת, ובעת ובעונה אחת יעזר אף הוא על ידי. יש למישהו מושג מי כתב את הטקסט הזה? אפילו לא קרוב. ישי עגנון, כל יפה זה פחות או יותר הדבר האחרון שאפשר להגיד על עגנון בשביל שמה הקלטות שלו. חיים בר כנל. אבא שלו היה לו כל יפה, הוא לא. טוב, אתם לא מתקרבים, אתם אפילו לא מתקרבים, אז אני לא תהיה לי ברירה. אבל תזרקו שמות של חזנים, אולי יש לכם יותר סיכוי ככה. אבא שלך. סידו פישר. רק שנייה. בואו נראה אם אני מצליח להפעיל את זה. רגע. טוב, חכו שנייה. זה ייקח קצת זמן. אבל זה שווה את זה. החיבורים. טוב, אין מה לעשות. טוב, זה מה שיהיה לנו כרגע מההקלטה הזאת לפחות. בכל אופן, אפרים די זהב לא היה סתם הבחירה שלי להתחיל את הסיור של היום. ואני אסביר לכם למה. אפרים די זהב, חזן ירושלמי, שאני נוהג לומר, אני חושב בצדק, כי כמו רוב הדברים שאני נוהג לומר, אפרים די זהב, החזן המושמע ביותר בעולם. אתם חושבים שיוסל רוזנבלט, אבל אפרים די זהב כבר 80 שנה, כל עם ישראל שומע את השבוע הטוב שלו שממשיך לתוך המבדיל בין קודש לחול ואליהו הנביא, כך וכך מיליוני אנשים. אני לא חושב שיש מישהו שיכול להתחרות עם זה, אל תגידו לי יוסל רוזנבלט, גם הוא לא. נזכיר אותו במשך הסיור, אבל לא. אפרים די זהב הוא חזן ירושלמי אמיתי, גדל בירושלים, וכמו שבעצם שמעתם עכשיו, הוא מתאר את סצנת החזנות של ירושלים בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20 כשהוא גדל, כסצנה שהיא למעשה לא קיימת. אין חזנים מקצועיים בירושלים בתחילת המאה ה-20. יש בעלי בכי ובעלי תפילה. אני גם כן קצת חזן בימים נוראים, אבל אני לא חזן, אני בעל תפילה, אם כבר, וגם זה, אני יודע, מילה קצת גדולה. עכשיו, הוא לא היחיד שמתאר את הדברים כך. יש עוד מישהו שמתאר את הדברים כך, והוא אדם שאנחנו נזכיר את שמו כמה פעמים בהמשך, גם ברחוב שקרוי על שמו וגם בית הכנסת שבו הוא התפלל, וזה ישראל בר זכאי. השם הזה אתם זוכרים אולי? כי אם לא, אז אתם פשוט לא מחוברים בכלל להיסטוריה הירושלמית שלכם. מה? אז בואי ספרי עליו משהו. לא, עוד מעט אני אזמין אותך לספר. למה לא? לפני 60 שנה הייתה החזנות בירושלים, זה ישראל בר זכאי כותב בטקסט שנקרא מזיכרונות בני הנאורים, יצא לאור, ראה אור בספר, בקובץ המאמרים של עקיבא צימרמן, זכרו לברכה, אם אתם זוכרים את השם,
נפטר לפני כמה שנים, חוקר החזנות. לפני 60 שנה הייתה החזנות בירושלים דלה מאוד, מותר למר אפסית. כל אברך שברכו השם בקול, כלומר לא צרוד, וידע קצת סקרבובה, נהיה לחזן. ביותר מזה לא היה צורך. אם נתברך גם מקצת קולטורה וידע לסלסל, זה היה חזן משובח. וכתורתם כך אכילתם. שכרו של החזן היה אז 5-6 נפוליונים לשנה. בימינו, שכר כזה הוא יותר ממגוחך. אבל יש לציין כי בתקופה יכולה הייתה משפחה לחיות מ5-6 נפוליונים 2-3 חודשים, או לשלם בו שכר דירה למשך שנה. יוצא מן הכלל. אחד, היה הסבא שלי, הרב הגאון, רב שלמה ברדקי ז"ל, שלמד בצעירותו תווי נגינה וידע לפרוט עלי כינור. מלבד מה שהיה תלמיד חכם גדול, בקי בתנ"ך ובש"ס, וגם יחסן גדול, נכתו של הגאון רב ישראל משקלו מתלמידי הגר"א, וחתנו של הגאון רב שמואל סלן זצ"ל. ואומנם הוא, רב שלמה ברדקי, הוא בעל שכרו בעין יפה ומשכורתו כחזן ראשי שבית הכנסת הגדול שבחורבת רבי יהודה החסיד הייתה 20 נפוליונים לשנה. אבל אתם שמים לב ששניהם מתארים אותה סיטואציה שבירושלים כולה בראשית המאה ה-20 אין למעשה חזנות. אבל הדבר הזה משתנה באופן מוחלט עד שנות ה-40. עכשיו אין פה אנשים זקנים כל כך בקהל, כן? אני כבר לא צעיר, אז אתם גם כן כבר לא כל כך זקנים. אבל אם הייתם זוכרים את שנות ה-40 בירושלים, הייתם יודעים שבשנות ה-40 בירושלים ישנם כבר כך וכך חזנים שמקבלים כסף באופן קבוע, לא רק אחד בכנסת החורבה, וישנן אפילו כמה מקהלות. מה המקהלות שפעלו בירושלים? אנחנו נלמד היום. לא, אנחנו נלמד בוודאי קצת היום, אבל זה לא יכול להיות שאתם לא זוכרים. אז קודם כל היה את רב שלמה זלמן ריבלין עם מקהלת שירת ישראל, שהמון המון המון אנשים למדו שם. היא פעלה בעיקר בבית כנסת שירת ישראל ברוחמה, אנחנו לא נגיע לשם, היום אנחנו נדבר על שירת ישראל ועל המקהלה כשנגיע לאישון בהמשך היום. אבל היה גם את המקהלה בבית הספר תחכמוני, אם אתם זוכרים, היה בית ספר תחכמוני במקור ברוך, ושם היה חזן בשם רב מנחם מנדל טירנובר, שהבן שלו, אנחנו עוד נזכיר אותו, כי הבן שלו היה חזן במקום חשוב ברחביה, וזה רק 2 מתוך כמה מקהלות ילדים שפעלו בשנות ה-40. וכאמור, היו גם הרבה חזנים. עכשיו, אם נחזור לבן אדם אחד שכן הזכרתם קודם, וזה חיים באר, אז חיים באר בספר שלו חבלים, מזכיר את אבא שלו חובב החזנות, ומספר על החנות המקולת של ההורים שלו. ההורים של חיים באר היה להם חנות מקולת קטנה ברחוב מלכי ישראל של היום. במשך השבוע היו פוקדים את אבא בחנות המקולת שלנו פרחי החזנים וחבריהם הבוגרים מהם ילדי טיפוחיו שעשו את ראשית צעדיהם בבית הכנסת שלו, וכבר נעשו בעלי תפילה נודעים בכל רחבי העולם. הימים היו ימי דוב יוסף, דוב יוסף זאת אומרת תקופת הצנע, כן? ולמרות גזרות הקיצוב היה אבא שם נפשו בכפו ונותן להם ביצים כדי שישתו וירקחו את מיתרי הקול שלהם. והוא היה עומד עליהם ומלקק את שפתיו בשעה שהערו לתוכם את הביצים יקרות המציאות ואף מגיש להם בקבוק צוף לקינוח. בתמורה היו החזנים פותחים את פיהם ומעניקים לאבא ולקונים שנתאספו איזה נומר מרגש. רחם נא של יוסל רוזמלט, הבן יקיר לי אפרים של מלבסקי, ותהיה רב ישראל עצמו של קוורטין, ולפעמים אפילו השכיבנו של הרשמן. בעלי החנויות השכנות טענו כי אבא וחזניו גוזלים מהם את כל הקליינטורה. עכשיו, קרה פה משהו ב-40 שנה, זאת אומרת, פתאום יש לך פה פרחי חזנות שמסתובבים בירושלים וכולם שומעים וכולם זה, וקרו כמה דברים. אם נשאל את עצמנו מה קרה ב-40 שנה הללו, אז ראשית, אפשר לומר כמה דברים. ראשית, כמה וכמה חזנים נודעים מבקרים בירושלים, וזה בהחלט מעודד את התפתחותה של סצנת החזנות. עכשיו, הנודע מכולם הוא כמובן יוסל רוזמלט, שמגיע ב-1928-9, לא זוכר כבר, לאיזה כמה חודשים לצלם את הסרט שלו חלום עמי על הירדן ובירושלים, ומת במהלך הסרט, אבל זה בהחלט עשה גלים, אנחנו נראה איפה הוא הופיע, נזכיר את זה בהמשך. דבר נוסף זה שיש הרבה יותר תקשורת יהודית בשנות ה-30 ו-40, יש כבר עיתונות יהודית בינלאומית הרבה הרבה יותר נפוצה, יש גם הקלטות, יש כבר פונוטקה ראשונה, ויש עיתון שעוסק בחזנות יהודית בכל רחבי העולם ומגיע גם לירושלים. אם אתם חובבי חזנות, אז כדאי שתכירו את העיתון הזה שיצא עד שנות ה-40, ונקרא בשם המאוד מצלצל, דישול ונדי חזנים ולט, כן, עולם בית הכנסת והחזנים. כל שבוע, כל חודש, מה? נדמה לי שהוא היה ירחון, אם אני זוכר נכון. בהתחלה זה התחיל בדיחזנים ולט, אחרי זה היה דישולון, דיחזנים ולט, כדי שיהיה יותר תכנים שהם לא רק חזנות, אלא גם בתי כנסת. אבל יש לו כתבים בירושלים. מעבר לכך, כאמור, יש כבר רדיו, ואני ככה, ספוילר קטן, אנחנו נדבר על הרדיו ועל החזנות, ממש ממש בסוף הסיור של היום. גם היכולת הכלכלית של היישוב קצת משתפרת, ויש גם אנשים שמגיעים מרכז אירופה עם תרבות של חזנים, והעסק משתנה כך שבאמת בשנות ה-40 וה-50 כבר יש חזנות, וחזנות שבשכר שפועלת בישוב. ושאחרי זה, כשיוקם בית הכנסת של היכל שלמה, בשנת העשור למדינה,
זה כבר לא יהיה על קרקע ריקה, זה לא יהיה על הקרקע של השניים שלושה בעלי בכי שאפרים דיזהב סיפר לנו, כך שקרה פה משהו. במידה מסוימת אנחנו בסיור הזה נלווה את התקופה הזו, את התקופה שבין תחילת המאה ה-20 לבין אמצע המאה ה-20. עכשיו, המטרה שלנו היא מטרה כפולה. אנחנו רוצים לספר על שכונות שבהן נהיה, למרות שכן, בוא, אנחנו לא באנו לפה ללמוד על רחביה. ויש כך וכך מדריכים אחרים שיודעים לעשות זה לא פחות טוב ממני, שלא לומר יותר טוב, וזה גם לא מעניין. עכשיו, זאת אומרת, אני גר ברחביה, אז אני יכול להגיד על זה כמה דברים, אבל זה לא הנושא. אבל אנחנו כן נדבר קצת על שער חסד ועל רחביה ברמה הבסיסית, בעיקר על שער חסד, שכונה קצת פחות מסוירת, אם כי קשה מאוד לסייר בבטח ביום שישי בבוקר. אבל אנחנו ככה נמצא איזה מקום או שניים לעמוד בהם, מקסימום נדבר, כמו שאמרתי, יותר בשקט. אבל הפריזמה המרכזית שלנו תהיה עולם בית הכנסת והתפילה והחזנים. ואנחנו נזכיר שמות ודמויות שחלקן מוכרות, חלקן לא מוכרות. נזכיר סצנות ממלחמת העולם הראשונה, מהתקופה שאחרי מלחמת העולם הראשונה, נשאל איך בן אדם נהיה חזן, ונראה התלבטויות לגבי נוסח חזני. אם תרצו אפילו נשאיר איזה קטע או שניים, אבל אני לא יודע כמה מכם חזנים פה, אני יכול לתת איזה כמה קטעים, אבל אני לא כזה זמר, אני פשוט... כמה נפוליונים אתה רוצה? אז נפוליונים. הייתי רוצה נפוליונים, לא הייתי נמצא כאן עכשיו, אוקיי? אז בוא נאמר. נראה, ככל שתנוח עליי הרוח. תהיה תחנה אחת לפחות, שאנחנו ניתן איזה דקה וחצי רק appreciation, גם לספרדים שגרים ברחביה. לא בגלל שאני חושב שצריך את האיזון הזה, אבל פשוט אנחנו עוברים ליד איזשהו בן איזה ספרדי ירושלמי, ממש קלאסיקה ספרדית ירושלמית, אז נגיד משהו גם על התפילה הספרדית הירושלמית והייחוד שלה. וזו בעצם המטרה, אנחנו נסיים איפשהו בין 12 וחצי לאחת, אני לא בדיוק יודע, זה גם לא סיור שאני מדריך כל יום, אבל אני מקווה שהוא יכניס אותנו גם כן לאווירה של ירושלים וגם לאווירה של הימים הנוראים בו זמנית. אני מקווה ומאמין אפילו. ורק כדי שתישארו ככה עם בוא נגיד עם רפרנס לאיפה אתם יכולים לחפש חומר על כל הנושא הזה, אז בגדול אתם לא יכולים כי לא כתוב שום דבר. אבל יש קצת בדוקטורט שלי וקצת בספרים שלי, וקצת קצת אם אתם רוצים, הנה ספר יקר המציאות שבטח אין לכם, והוא נקרא ספרי ירושלים. ספרי ירושלים. זה הספר של אפרים די זהב, אתם רואים, הוצאת ראובן מס, ירושלים, יצא לאור בשנת 1955. הכותרת המשנית היא סיפורים מן העבר הקרוב, וזה ספר זיכרונות של אפרים די זהב, שכמעט כמעט כמעט כולו עוסק בתפילה ובחזנות ובחזנים. מאוד מאוד נוגע ללב, הייתי אומר. גם עליו כתבתי קצת פעם, תקישו ראובן גפני, אפרים די זהב בגוגל, יש סיכוי שתמצאו איזה משהו... קצר. אז אם אתם ככה מתגלגל לידכם, אז א', תקנו כי תרוויחו על זה כמה קצת שקלים, אבל גם שווה, אני חושב שווה. אגב, מי שלא זוכר את השם אפרים די זהב, ושלא היה לנו נעים להגיד שום דבר כשאמרו את השם הזה, אנחנו אמרנו שבוע טוב, אז אפרים די זהב היה באמת דמות מאוד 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 מיוחדת, כדאי לומר. גדל בירושלים, למד כמובן כמו כולם בישיבת עץ חיים, ומהר מאוד מבין שעולמו הוא עולם דואלי, שמצד אחד הוא עוסק ואוהב מאוד לעסוק בחזנות, אבל מצד שני הוא גם הוא איש תקשורת. אפרים די זהב היה במשך שנים עיתונאי ועורך עיתונים וגם איש כל ירושלים וכל ישראל, ולכן ידיו רב לו בעולם החזנות הירושלמי, משום שהרדיו היה מאוד מאוד משמעותי בסיפור הזה. אז תדעו לכם שאנחנו לא סתם כל שבוע, אם אתם ברשת ב' בשעה 9 בערב, שומעים את אפרים די זהב, משום שאפרים די זהב הוא באמת מחלוצי הרדיו העברי בארץ ישראל, שקיבע דברים שבמידה מסוימת קיימים עד היום, ושוב, זה יהיה התחנה האחרונה שלנו, אז חכו עם הדבר הזה להמשך. אז תזכרו גם את הספר הזה. אנחנו עכשיו נלך ממש כל הדרך עד השער של שערי חסד, רק כדי להכיר את השער של שערי חסד, ושם ננסה למצוא איזה מקום יחסית שקט לעמוד. אני עכשיו טיילתי בשער חסד, ויש עוד המון המון מענייני סליחות שנמצאים ממש בשלבים שונים, אז ננסה למצוא מקומות נוחים לעמוד בהם. בסדר? זהו. את הרחוב, אין טעם לחסום את הרחוב, בסדר? בואו, אל תחסמו את הרחוב, אנחנו אחרי זה נצטרך כל שנייה לזוז, לקום, זה לא, לא, לא נצא מזה, חבל. טוב, אז אני מתחיל. אז הגענו לשער שכונת שערי חסד, כמו שאתם רואים, אנחנו ליד שער השכונה, כתוב פה מעליי, נכון? מי שרוצה לקרוא? נו, שערי חסד, נוסד על ידי חברת גמילות חסד הכללי, שנת אתר, אתר זה כמובן תפרש עין, תפרש עין 1909-10, מת השכונה נוסדה ב-1909, ומי שייסד אותה ונתן לה את שמה הוא אכן ארגון גמילות חסדים בשם שערי חסד גמח הכללי. מי שייסד את ארגון שערי חסד, את הגמח הכללי שערי חסד, היה אחד העסקנים החשובים והבולטים בירושלים הפרושית,
הפרושית, מי שלא יודע, זה בעצם האשכנזית שאיננה, שאיננה חסידית. בסדר? אפשר להגיד גם מסנגדים. אפשר, יש מישהו יגיד... ליטאים, כן, במידה מסוימת, הליטאים מובילים אותם, למרות שתשמעי, כלומר, היו הרבה פולנים בביאליסטוק, שגם, זה לא ליטא, אבל הם אותו דבר. הגבולות גם קצת ככה דיפוזיים, אפשר לומר. בכל אופן, מי שעומד בראש הגמח הוא אחד העסקנים הבולטים בקבוצה הזאת, וזהו נפתלי צבי פרוש. נפתלי צבי פרוש הוא הסבא של מנחם פרוש, והסבא רבא של מאיר פרוש, לא יודע אם הוא עדיין חבר כנסת, לא יודע, לא, אין לי מושג, כן. יש דברים שאני מעדיף שלא לדעת. בכל אופן, אז נפתלי צבי פרוש מקים ארגון מילות חסדים מאוד מאוד משמעותי, שמן הסתם עדיין, מה זה, אני יודע שהוא עדיין קיים היום, אבל כדרכם של ארגונים ככה מפעם, אז כוחו כבר בעיקר בנכסים ששייכים לו, ופחות בעניינים שהוא עושה, למרות שאני לא אומר, חוד שהם עושים הרבה דברים טובים מעבר לכך. עכשיו, כמו כל ארגון גמילות חסדים באותם שנים, הוא מהר מאוד מגלה שאתה יכול לתת כסף כמה שאתה רוצה לאנשי ירושלים, בעיקר האשכנזים, כל שנה ושנה, אבל בסוף הבעיה העיקרית נשארת. הבעיה העיקרית היא לא האוכל, אלא הבעיה העיקרית היא שכר דירה. שכר דירה זה דבר יקר, ובוודאי בתקופה האוטומנית, זה גול 1909 עדיין התקופה האוטומנית, כשאתה נדרש לשלם בין שנה לשלוש שנים מראש שכר דירה, חלק מהנכסים הם נכסי בעיר העתיקה ודאי, אבל גם במקומות אחרים, חלק מהקרקעות הם מעמד בעייתי, העסק הוא לא פשוט, ולכן פרוש, כמו אחרים אחריו, יחליט שהוא יעשה איזשהו שיפט בתרומות שלו, ויעביר אותם מתרומות שהן כספיות נטו, כדי שאנשים יוכלו ללכת למכולת ולקנות אוכל, להקמת שכונה, שהיא כמובן שכונה שהבתים בה לא יינתנו במתנה לאנשים, אבל יינתנו בהלוואות מאוד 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 נוחות, וזאת שכונה הראשונה מהסוג הזה, שנקראת שער חסד. היא לא הראשונה, היו גם שכונות כאלה, כנסת ישראל א', ב' וג', יש פה ככה כמה דברים חדשים בשער חסד. היא גם, אגב, לא האחרונה שנבנתה כך, למשל, קריית שמואל, שאני גם ככה גדלתי על הגבול שלה, הנה אמרתי לכם שאתם צריכים להשאיר מעבר. לא סתם אמרתי, אז זהו, פעם מה כשאני אומר לה לא לעמוד בכביש, אל תעמדו בכביש. בקיצור, אז גם קריית שמואל, אם אתם מכירים, אזור רב ברלין והרחובות האלה, גם כן שכונה מהסוג הזה, שגם היא נוסדה על ידי ארגון גמילות חסדים, שנקרא אוצר החסד קרן שמואל, שנוסד בערך באותם שנים, אז זה ככה הכל מאוד מאוד קרוב, ארגונים ככה אחים, אפשר לומר. עכשיו, בגדול, שכונת שער החסד הוקמה על ידי עסקנים פרושים מתנגדים אשכנזים עבור נצרכים ועניים אשכנזים פרושים מתנגדים. זו הייתה המטרה. לא רצו להכניס פה לא חסידים, מאן דכר שמיה, ולא על אחת כמה וכמה לא ספרדים ותימנים. עכשיו ברור שדברים משתנים לאורך השנה. אנחנו כדרכנו של מדריכי סיורים, בדרך כלל אנחנו מדריכים את השלב הראשון של הסיפור ושוכחים שהשכונה היא יצור חי, ובאמת אחרי 5 שנים כשיש לך דירה אתה יכול למכור אותה פחות או כמעט למי שאתה רוצה, ולכן למדריכים שאומרים לי נחלת שיבה היא שכונה אשכנזית ומחנה ישראל היא שכונה מוגרבית, אז אני תמיד, היא הוקמה כשכונה כזאת, היא לא נשארה כזאת, לכו תראו את עולם בתי הכנסת בכל אחד מהשכונה, אז תראו שהדברים משתנים. אז גם בשער חסד הדבר הזה קורה, תשאירו מעבר רק של האנשים. בשער חסד הטפטוף היה איטי יחסית. היו שתי משפחות לא אשכנזיות ראשונות שגרו כאן, אחת מהן הייתה משפחתו של שלום קסר, שלום קסר יהודי תימני, שרצה לגור כאן, אבל לא הסכימו לקבל אותו. כי תימני, לא עניין של גזענות. זה לא... ירושלים... ממש לא גזענות, משום שירושלים אז אתה יכול להיות רגוע. ועד העדה הספרדית לא תמך באשכנזים. זאת אומרת, אל תתבלבל. אוקיי? ירושלים אז היא קהילה שמתארגנת על פי קהילות מוצא. בהרבה מאוד מובנים. לכן יש 7 בתי יתומים בירושלים בתחילת המאה ה-20, גם כן לא מתוך גזענות, אלא מתוך שכל אחד דואג לחבריו הוא. זה נכון ששלום קסר בסוף כן התקבל לשכונת שער חסד, אז בשום שהוא הוכיח לקברניטי השכונה שהוא יודע לדבר ביידיש. הוא יודע לדבר ביידיש, אז אפשר לקבל אותו. גם היה לו מקצוע ככה חשוב. הייתה עוד משפחה אחת. עכשיו, כאמור, השכונה נוסדה ב-1909. למה כל כך יקר לגור בדרך כלל בתקופה האוספנית? מי מזכיר את הדירות? חלק גדול מהקרקעות הם לא של יהודים, ואשכנזים לא כולם יכולים לקנות קרקעות, משום שלאשכנזי אסור לקנות קרקע, אם הוא לא אזרח עותומני. תלוי איזה קרקע, תלוי מתי, זה מאוד מאוד מורכב. אבל... מיעוט בדירות פשוט. זה לא רק מיעוט בדירות, זה גם בעיה חוקית. זה גם בעיה חוקית, אתה לא יכול לקנות קרקעות אם אתה אשכנזי. אוקיי? זה מעבר לזה. רגע, שנייה, חבר'ה, שנייה. שנייה, מה השאלה? איך שהרחסד ב-1909 מתארים את המסירות נפש ולבד בשדות ופורעים כל כך מוכרז, בגלל הריחוק או שזה בובומייסס? כן, אבל אני מעדיף לעמוד מתחת השער. אני, בסדר, תנו לי בואו ככה, תהיו איתי.
אתה שואל, האם הסיפורים על שערי חסד הם בובי מייסס או לא בובי מייסס? שם מתארים את הצנקו, איזה משקלות שעננים. אז קודם כל תזכור שבין שערי חסד לבין, שבין שערי חסד לבין השכונה היהודית הקרובה ביותר, יש חתיכת מרחק. השכונה הקרובה ביותר לשערי חסד היא כנסת ישראל, כנסת ישראל ג', לא, סליחה, א', לא, ב', אוקיי? בתי ברוידה. זה לא קרוב לפה כל כך, תחשוב, זאת אומרת, אתה מגיע לכאן, אתה לבד. אין רחביה לא קיימת, נחלאות האלה בינינו לבין אמצע הנחלאות שאנחנו מכירים היום באמת לא קיימות, אז קודם כל זה מרוחק. תזכור דבר נוסף, כשאתה מסתכל מערבה מכאן משערי חסד, אין שום דבר, אתה לא רואה שום דבר אחר, אז אתה כן נמצא בפינה. עכשיו אתה שואל אותי אם חלק מהסיפורים בובי מייסס? בוודאי שכן. אבל כל שכונה היא עוסקת בהנצחה שלה ובניסיון ככה... תגיד לו שסיפור טוב ללא... לא, כן, אני... אין מקשין על הדבר שלו. יש פה איזשהו ערבוב בין המציאות ההיסטורית לבין רצון לצייר את עצמך. תראה, אתה רוצה לגרור אותי פוליטית, אז אני אגיד לך. היישוב הישן האשכנזי, לא יודע אם רצית, אבל קיבלת. היישוב האשכנזי הישן בירושלים נאבק על דמותו כציבור חלוצי מזה 100 שנה. והסיבה היא כדי להתאמת עם ה... יש סיבות למה אני לא עומד כאן, אם זה חשוב לך. הסיבה העיקרית היא כדי להתעמת עם הסיפור הציוני ולהגיד החלק שלנו בהקמת ארץ ישראל וירושלים ובמאבק עם כוחות הרשע הוא לא פחות גדול. ומי שלא מבין את זה, לא מבין למה בית הכנסת הראשון בנחלת שיבה נקרא ויש 8 שלטים בית הכנסת הראשון מחוץ לחומות, למרות שכולם יודעים שהוא לא ראשון מחוץ לחומות. למה? משום שאנחנו החלוצים שבנינו את ירושלים ותקרא את מוסד היסוד שלהם, אז זה חלק מאותו סיפור. אז ברור שזה גם העניין הזה, כשהם כותבים שאנחנו מאורעות תרפ"ט עצרנו את הרעה שהגיעה מכיוון מלחה, אני לא מתווכח, הערבים פגעו כמעט בכל שכונה מאורעות תרפ"ט, או לפחות ניסו. אבל זה גם חלק מהעניין, מי שעצר את מאורעות תרפ"ט זה אנחנו ולא הציונים שבאמת לא כך הצליחו, כן? אז, זאת אומרת, זה הכל חלק מאותו עניין. עכשיו, שערי חסד כאמור הוקמה בשנת 1909, ומי היה רבה של ירושלים האשכנזית באותו שלב, אתם זוכרים? לא, רבה של ירושלים אז, האשכנזי, עדיין רב שמואל סלנט, עדיין לא הספיק למות. מחילה. ההפתעה הגדולה ביותר, כך כותב נפתלי צבי פרוש, הייתה הופעתו של מרן הגאון רב שמואל סלנט זצ"ל, שבימים ההם כבר לא היה יוצא מדלת ביתו בעיר העתיקה. אולם בגלל חביבות המצווה של בניין ירושלים הטריח את עצמו לבוא אל המקום שהיה מרוחק מאוד מחומת העיר. תלמידיו ובאי ביתו הרימו אותו על כיסא עד למקום שם אפשר היה להביא את העגלה שבה נסע לשערי חסד. כיוון שהדרך לא הייתה סלולה, דאגתי שמא יפגעו טלטולי הדרך בבריאותו של הרב. יצאתי לסלק את המכשולים ואבני הנגף מן הדרך בשעה שההמונים כבר היו מתאספים במקום ומריעים בשמחה. ואכן היה לי היום הזה ליום שמחה שבו זכיתי לבנות מחדש את חורבת ירושלים השוממה מבניה לכבודו של יום אף לבשתי בגדי שבת. כך כותב נפתלי צבי פרוש, אז אני מקווה שכשאנחנו נכנסים עכשיו לשכונה, אתם תחושו ולו מעט מההתרגשות של רב נפתלי, שהוא גם לא היה היחיד, היו עוד אנשים שתרמו פה, למשל שמואל זנמל שפיצר, שמוזכר בבית הכנסת הגדול. אני פשוט אוהב לעמוד בקצוות, כי ברגע שאתה בפנים, ויש לי ניסיון מהרדכה בשערי חסד גם לאחרונה, ישר זה נהיה פחות נוח, זה מאוד צפוף, זה מאוד רועש, אז יש לי את התחנות שלי. אז אנחנו נכנסים לשערי חסד. עכשיו אתם תראו שאנחנו נכנסים לשערי חסד, שהחסד בנויה שתי וערב, זאת אומרת, קצת כמו ניו יורק, אבל בהפרש של כך וכך מיליונים. יש, תסתכלו בספר של נפתלי צבי פרוש, שנקרא 3 דורות ביישוב, אז הוא מסגיר שהאוטומנים ראו את התוכנית של השכונה וחשבו שזה מחנה צבאי והיה בעיה. אז שוב, האם זה... אוקיי, לא. איזה שנה אמרת? 1909. אבל זה כן נכון ששערי חסד בנויה כשכונה של שתי וערב, ובין חלק משדרות הבתים גם היו גנים ציבוריים קטנים שהיום למרבה הצער לא נשאר מהם כמעט שונה. אנחנו נשב אחד ממשהו שנשאר מאחד מהם, האחר כבר כמעט לא נמצא, בייחוד לא בימים נוראים, כשחלק מבתי הכנסת מוציאים עזרות נשים אלטרנטיביות וככה גוזלים את שטח הציבור ברשות או שולה ברשות, אין לי מושג, זה גם לא אכפת לי. היה מהנדס, הבחר, משהו ש... בוודאי, תמיד יש, אני לא יודע להגיד לך מי, אבל בכל השכונות היה. כמה בתים יש? כמה בתים זה זורק בין 100 ל-150, אבל אני לא... זה נשמע לי מספר סביר ביחס למרחב. 230. שאלה גם אם נבנו 230. יכול להיות, אני לא מתווכח. בכל אופן, אז השכונה היא בנויה באמת ככה, כאשר חלק מהבתים יש להם אפילו איזה מין חצרונת קטנה לפניהם, שיהיה אפשר לגדל בה, אני יודע, משק עזר של תרנגולת ושני עצי הדר או משהו כזה, אז גם הדבר הזה היה. מזכיר קצת את כנסת. כנסת היא בחטא. כן, במידה מסוימת, זה אותו ציבור, זה לא צריך להפתיע אותך. עכשיו, תראו, בגלל שיש פה כמה בוגרי שערי חסד, איפה בנצי?
אתה רוצה להדריך בשערי חסד 4, בבית של סבא שלך? בוא, אז תקשיבו, רק כדי להכיר סיפור... לא, אנחנו נפנה פה שמאלה לבית, רק כדי שתשמעו סיפור אחד של משפחה אחת שגרה כאן, משפחת ורקר, כדי שתכירו את החברה, ואז אנחנו נצלול לעולם התפילות, כי תכלס זה למעשה בשביל זה באנו. בואו. אז באמת לא היה בתוכנית. בואו, תשאירו את המעבר לעולם. אני יליד שערי חסד בשנת 46, דור שני. וגם אבא שלי עליו השלום נולד בשערי חסד. והייתה לנו פה חמולה שלמה. דוד אחד כאן, אח של אבא שלי. אחות של אבא שלי. כאן, הם כבר בנו כאן. ועוד אחות של אבא שלי פה בצד שמאל. אני ממשפחת ורקר. מהצד השני משפחת חשין, שגורם חמולה לא קטנה בשערי חסד. גדלנו, אני יודע, לא תכננתי לומר כשום דבר, אבל... מה זה משנה, מה? גדלנו כילדים בשטנץ מסוים. התחלנו בחיידר בשערי חסד, אחרי זה עברנו לצחיים, כי החיידר בשערי חסד היה סניף של ישיבת הצחיים במחנה יהודה. למדתי 9 שנים בסניף ובישיבה, ביידיש כמובן, והמשפחה שלנו התפרסה מהקצה הזה של השכונה עד הקצה השני. אנחנו גרנו ברחוב הגאוני מספר 12, ומה יש פה לומר בעצם? תגיד, משפחת, אני אספר, משפחת ורקר, אני אספר. משפחת ורקר, מי שלא יודע, יש פה ירושלמים אולי ותיקים, אני לא יודע, אתם זוכרים שהיה בית דפוס בירושלים, קראו לו דפוס העברי. מישהו מכם זוכר את הדבר הזה? היה שם מודפסים כל דבר מכתובות דרך ספרים, עיתונים והרבה דברים אחרים. דפוס העברי היה בנחלת שיבה, במה שנקרא היום כיכר בית הדפוס. אתה יודע שכך קוראים לזה עכשיו, למרות שאף אחד לא זוכר את הבניין שם. וזה היה אחד הדפוסים החשובים בירושלים, ומי שניהל אותו היה יחיאל ורקר. יחיאל ורקר זה סבא שלך, לא? סבא. זה סבא שלך. הוא היה גר ברחוב הסמוך. אה, הוא לא היה גר כאן? הוא גר הדוד שלי, אח של אבא שלי, ישוע ורקר. חשבתי שהוא גר בבית של ה... אוקיי, בסדר. עכשיו, אז יהושע ורקר, פה זה שגר כאן, רגע, אז אורי נולד פה בבית הזה? אז יהושע ורקר, סיפור מעניין, היה איש הגנה. ולמרות שהוא היה איש הגנה, בגלל שחשדו בו בשנת 43-44, שהוא משתף פולגה עם האצל, אז הוא נחטף על ידי ההגנה, הוא הוחבא כמה חודשים באיזשהו מקום, חזר, והבן של אורי סיפר לי שהוא חזר, המשפחה אומרת, לא, הוא לא יודע, הוא היה ילד, הוא לא נולד, אבל שהוא חזר בן אדם אחר, זאת אומרת, הוא היה שבור מהנושא הזה, איך אתם לא מאמינים, בבעוד אתם ככה יהודים מול יהודים. אורי סיפר לי, עצמו אורי, זה הבן דוד שלו, סיפר לי שהוא התחתן בשנות ה-60, אתה אישהו, 65, 6, לא זוכר משהו כזה, ולקראת החתונה שלו, אז הוא היה צריך להתקלח. ככה, כדי להגיע טוב לחתונה. אבל בבית לא היה מקלחת. היה מקווה. אז הולכים להתקלח במקווה. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי אתם יודעים, המים הזורמים הגיעו לירושלים ב-1921. אני שנבין, מי שהביא את המים הזורמים לירושלים, הבריטים, היה שיברים בכל מיני מקומות, אחרי שהם הקימו את הבריכות הגדולות. אבל זה לא אומר שכל השכונות עצמן, כל בית ובית חובר למים זורמים. אז בחלק מהשכונות, לקח 30-40 שנה עד שחוברו למים זורמים, וגם חלק מהשכונות שחוברו, זה לא היה עם מקלחת לכל אחד, אלא איזה שירותים מאוד מאוד זה. אז הוא אומר לי, אני בשנת 66 הולך למקווה להתקלח לפני החתונה. זה בשביל הפרופורציות היום, אוקיי? אז זהו. סתם, רציתי שתראו איזה משפחות היה. אגב, היה להם קרוב משפחה, אני לא זוכר קוראים לו, וייספיש. וייספיש גר איפה? וייספיש גר איפה. שבמלחמת, באחת המלחמות, יהודי חרדי, שבאחת המלחמות לא רצה להתגייס, והיה מבוגר, ב-48 אפילו, אז זייף את הגיל שלו, והוסיף לו עוד איזה 20 שנה, רק שלרוע המזל הוא זכה לאריכות ימים, כך שכשהוא נפטר למעשה הוא היה בין מה שלמעלה מ-120, כי פשוט הוא המשיך לחיות עוד ועוד ועוד. עכשיו תשימו לב, באמת שהרחוב הזה הוא אחד הרחובות האורקיים הרחבים של שערי חסד. זה הולך ככה, יש כמה רחובות רחבים כאלה שהם הרחובות שהיום משמשים לתנועה. הרחובות הרוחביים או המונחים להם, לא משנה, הם רחובות הרבה הרבה יותר צרים שרובם להולכי רגל. וגם בין הרחוב הזה לרחוב הסלול הבא, יש לא רחוב אלא מין סמטה ירוקה כזאת שהייתה אמורה להיות מין סמטת ירק בשכונה. עכשיו זה לא שאני בא לתאר לכם את שערי חסד כשכונת גנים, זה לא רחביה. אבל זה כן איזשהו שלב שעובר נניח
בין מאה שערים ובנותיה לבין שכונות הגנים, יש לך גם שכונות כמו שערי חסד, שהם ככה משהו טיפה יותר, אתם רואים שזה יותר מתוכנן ויותר מסודר, קצת מזכיר אם אתם זוכרים את זיכרון משה, אתם זוכרים את זיכרון מוישה בירושלים, זה גם זיכרון משה בירושלים, גם שכונה די דומה מבחינת התכנון שלה, ואגב, מוקמת על ידי, באמת שלא, שם היא הוקמה על ידי קרן מזכרת השם התפארת, זה קצת שונה, והנה מתחילים לצפור לנו, אז אנחנו מתחילים לזוז לכיוון בית הכנסת, עד, נעמוד יד בית הכנסת עד שיעיפו אותנו ממנו, שזה יהיה די מעניין שלי עכשיו לשמוע באיזה שעה כל אחד נתפלל, זה לא מעניין אותי, אוקיי? אני, טוב, בסדר, נשב ככה עד שיעירו לנו ומן הסתם זה יקרה די מהר. במרכז השכונה, ממש במרכז השכונה, נמצא הבניין הזה. הבניין הזה הוא הבניין שכאשר הוא, בוא נגיד ככה, ככל הנראה, הנחת אבן הפינה לשכונת שערי חסד, למעשה הייתה הנחת אבן הפינה לבית הכנסת של שערי חסד. זאת אומרת, לא הניחו אבן פינה לחומה או לאיזה בית סתם, אלא לבית הכנסת, כי בית הכנסת הזה הוא מרכז השכונה. והוא מכונה היום, עד היום, סליחה, זה היה מכונה תמיד, בית הכנסת הגרה, ואת הכנסת הגרה, וזה לא מפתיע, משום שמי שגר פה הם אנשים שמייחסים את עצמם מבחינה אידיאולוגית, במידה מסוימת הלכתית, על מנהגי הגרה. עד היום, אגב, בשטיבל פה ששרה, בשטיבלך פה של הגרה, נוהגים חלק גדול מנהגי הגרה, גם מנהגים שאתם פחות מכירים, אני לא יודע כמה אתם מקפידים. אני ממש, חבר'ה, תקשיבו, אני ממש אבקש לעמוד בקבוצה קטנה, אני ביקשתי כמה פעמים, לעמוד בקבוצה קטנה, ולא על הפתח שבית הכנסת. בואו, אני מכיר פה את הרגישויות של אנשים, תעזרו לי לנהל את זה כמו שצריך. בקיצור, אז יש פה למשל מנהגים, באמת מנהגים מוקפדים של הגרא, למשל, אני לא יודע, האמת שלא בדקתי, אבל אני יודע שבחלק גדול מבתי הכנסת הללו, כולל בכנסת של אבא שלי, אנחנו לא אומרים לדוד השם מורי ואישי בכל שבת בכלל, בחלק מהמקרים גם לא אומרים את זה בערבית, בקיצור, כל מיני מנהגים, מנהגים שהגיעו מהחורבה, ממקומות אחרים, לא משנה כרגע למה וכמה ואיך, באמת זה מנהג הגרא, המנהג הגרא זה לא להגיד דוד השם מורי ואישי בכלל, אם זה מעניין אתכם. אבל טוב, זה בגלל שהוא לא אומר שום פרקי תהילים שלא נכללו בתפילה. אבל אז פה מקבלים את המנהגים האלה. יש אפילו לוחות מנהגים היום שלצערי עוד לא הספקתי לקנות את של השנה הקרובה. לא לוח ארץ ישראל של טוקצ'ינסקי, אתה מדבר על לוחות יותר גדולים. מה? שהם מאוד מאוד מפורטים לגבי מה נהגו בבית הכנסת הזה, מה נהגו בבית הכנסת הזה וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי? אז זה בנסת הגרא. עכשיו, בנסת הגרא במקור היה קומה אחת. אתם יכולים אפילו לראות את זה שיש פה איזשהו, הנה פה בצד הזה אתם רואים את זה בצורה מצוינת. אתם רואים את הקומה הראשונה שהיא סוג אחד של סיטוט, והקומה השנייה היא סוג אחר לחלוטין. כאן התפר פחות נראה, פשוט כי הקפידו עליו יותר, כי זו החזית. אבל כאן אתם רואים הרבה יותר שכשבנו את הקומה השנייה, וזה כבר שנות ה-40, אז בנו, או שנות ה-50 אפילו, בנו פה משהו חדש לחלוטין. עכשיו, בית הכנסת הזה שימש כמספר בתי כנסת, מראש הוא שטיבלך, מה שנקרא. שטוב זה חדר, שטיבל זה חדרון, ושטיבלך זה חדרונים. עכשיו, יש פה באמת כמה חדרי תפילה עד היום, שלושה או ארבעה, בסך הכל למרות שהם ככה מתאחדים לשניים ברוב ימות החול. עכשיו, הוא לא שימש רק כבית כנסת, אלא כמו כל דבר אחר, וכמו שבנצי סיפר לנו, פה גם היה תלמוד תורה עץ חיים. עכשיו, אנחנו לא יכולים להיכנס לבית הכנסת, אבל לו הייתם נכנסים איתי לבית הכנסת ופונים שמאלה, לחדר השמאלי, ופותחים את אחד מארונות העץ הישנים של ספרי הקודש, הייתם רואים שעל הדלת הפנימית של ארון העץ יש את לוח הכפל. למה? כי זה השארית מזה. עכשיו, מי שפגשנו פה קודם, מה? לא, דווקא שמאל, אני מכיר את שמאל, אני צילמתי בשמאל. זה לא משנה, אוקיי. עכשיו, כשהייתי, מה? בית ספר, של תלמוד תורה. עכשיו, מי שפגשנו פה קודם את יוסי אביבי, אז יוסי אביבי ש... אז הוא הולך לבוא משהו להגיד משהו ממנו. לא, אני ממש אבקש עכשיו, אני אבקש. אם אתה רוצה, כן. שני מילים אני אגיד לך. תגיד, בבקשה. ניתה לה את הדגל בששת הימים בכותל. שילמדו. ניתה לה את הדגל בששת הימים בכותל. תענים. תשמעו רבותיי. אתם, אף אחד לא יודע. רק בקצרה, רק בקצרה, בסדר? בקצרה, אבל ראשי שעלו. אבל בקצרה. הרב גורן, רבה צבאי של הצבא של ישראל, רב גורן, תלמדו ש... שנה טובה. הרב גורן הוא עוד שנייה מככב בסיפור שלנו שאתם לא יודעים. ממש הוא הקדים אותנו בדקה, תודה רבה. אתם לא יודעים, אבל עוד דקה אנחנו מספרים על הרב גורן.
ממש ככה, וזה היה מתוכנן, לא מתוכנן. בכל אופן, אז מעבר למקום הזה, מעבר למקום הזה שמש גם כתלמוד תורה, זה בכלל מקום ההתכנסות האולטימטיבי. עכשיו, למה? בגלל שמאחורי בית הכנסת היה תנור השכונתי. זאת אומרת, התנור, בסיסית, רק נבין מה זה אומר תנור, זה לא... זה התנור, תנור החימום של שבת, כן? אתה מגיע לפני שבת, מחמם אותו ולוקח את זה בשבת ב... לוקח את של... עזבו את הבדיחות על התנור, עזבו. אני יכול להגיד לכם רק סיפור אחד שסיפר לי אחד מיוצאי שערי חסד, זה שבשבת אחת, וזה מדובר על תקופת המנדט, סיפר לי את זה מישהו מפעם פעם, שכבר לא זוכר אפילו מי זה היה, אבל עבדתי על זה על שערי חסד לפני המון המון שנים, ששבת אחת הוא זוכר שנקרא העירוב של השכונה, כשלא כל ירושלים הייתה עדיין מחוברת בעירוב אחד, נקרא העירוב של השכונה, אתה לא יכול לקחת את הסיר חזרה ל... חזרה הביתה, ולכן כל השכונה אחלה בבית הכנסת. אז בית הכנסת הוא באמת מקום קהילה, הוא לא רק מקום, הוא לא רק מקום תפילה. עכשיו, דבר נוסף, אני רוצה ככה להראות פה כמה דברים. ראשית, אתם רואים את קיר המגן הזה, קיר המגן של, של שכונת שערי חסד. יש ויכוח היסטורי ממתי קיר המגן הזה. בגדול, רוב קירות המגן בירושלים, אנחנו יודעים את זה, כי אנחנו יודעים מתי הם נבנו, שייכים למתי? למלחמת העצמאות. או נלחמת העצמאות, חד משמעית, כן? למשל בקטמון, ברחוב איתמר בן אבי, שם כמעט. עכשיו, כן, יש כמה וכמה מקומות, אבל, יש כמה, אבוטור, אבל הוא הגיע שם אחרי 48. כן, כן, נכון, אבל אתה עוזרים. בכל אופן, אבל, ישנם כמה קירות מגן, שככל הנראה נבנו כבר עם מלחמת העולם השנייה. מלחמת העולם השנייה, זה נשמע לנו מוזר, אבל תל אביב וחיפה הופצצו. אז המרחק הגע למפצצים הוא לא בדיוק גדול מן תל אביב לירושלים, ולכן יש מקומות שכנראה מוגנו כבר מלחמת העולם השנייה, ברוך השם לא היו צריך להשתמש בזה. מלחמת העצמאות, אנחנו יודעים שירושלים כן הופצצה אגב, כמה פעמים לא זוכרים את זה, גם מהאוויר, לא רק בארטילריה, גם מהאוויר, היו הפצצות שהגיעו לקריית משה למקומות אחרים, אבל זה סיפור אחר, אוקיי? מה? ששת הימים סיפור אחר, ששת הימים לא... קירות מגן מששת הימים? יכול להיות, יש מקומות שהם נבנים נגד צליפה, זה לא נגד צליפה. כן, אבל פה זה לא נגד צליפה, פה זה, בואו, כן. היו מקומות שקירות המגן הם באמת בגלל שיש כינון ישיר, פה זה לא כינון ישיר. עכשיו, אתם רואים את הקומה העליונה, היא באמת שנות ה-40-50, וזה בית כנסת הגדול. עד היום, אגב, החלון המרכזי, החלון הקטן שכעגול, שנמצא מעל ארון הקודש של הקומה השנייה, כתוב עליו אגרה. אתם רואים? כתוב עליו נס הגדול אגרה. ומי שהיו, תכף נזכיר פה חלק מהרבנים הגדולים שהיו פה, בסדר? מה שכן, במקום פה פועלת כבר מזה כמה עשרות שנים, ישיבת מעלות התורה. ישיבת מעלות התורה, ראש הישיבה היה רב שמואל אוירבך, הבן של רב שלמה זלמן אוירבך. רב שלמה זלמן אוירבך גר, אנחנו נראה איפה הוא גר אחרי זה, אבל בקצרה, זה לא, אני לא רציתי להתעסק עם זה עכשיו. מה? כמעט מול, במין אלכסון כזה, כשעמדנו למעלה, נכון, רחוב שערי חסד, פינת רחוב פורוש שם, אז ככה עוד שני בתים ליד, והבן שלו עמד בראש ישיבת מעלות התורה, טוב, הבן שלו היה דמות קצת שונה ממנו, בכמה וכמה מובנים, ואני רוצה לדבר טיפה על התפילה כאן. עכשיו, קודם כל אמרנו, מבחינת מנהגי התפילה, ובשטיבח של שערי חסד, זה מנהגי תפילה ליטאים ירושלמים הרדקור, או לפחות כך זה אמור להיות. אל תגידו לי, אצלי במניין פה, התפללתי פה לפני שעה, וזה לא ככה. לא כל אחד יודע את המנהגים, אבל המנהגים הקבועים, תאמינו לי, זה כך. עכשיו, בחדר פה, איפה שהיהודי הזה עומד, בחדר הזה, זה החדר שבו מתפללים, נכון, עד לפעם האחרונה שבדקתי, מתפללים כל יום ותיקין. כל יום 375 ימים בשנה, לא רק שנוח, כולל ראש שנה ויום כיפור, וזה גם החדר שבו היה מתפלל רב שלמה זלמן אוירבך, יש אפילו לוחית קטנה, שמצד ממש ליד החלון, מצד הפנים, שם הוא היה מתפלל, ועל זה יש לי סיפור נחמד. הגיס שלי, מוטי, מבוגר ממני בכך וכמה שנים, והוא גם מרוקאי, יש לומר, גדל בנתיבות, חיפש פעם מקום להתפלל, ונכנס, נכנס, עומדים בתפילה, אז הוא נכנס, חיפש מקום, אין מקום, הלך וישב. תזכרו שאצל הספרדים, אז יש גם אנשים שיושבים עם הגב לארון הקודש, זה לא בהכרח דווקא הרב הגדול ביותר, הוא יושב שם. טוב, האמת היא שלשבחה מיאמר, שאף אחד גם לא אמר לו שום דבר, יש מקום פנוי, אז הוא יכול להתפלל בו. אבל אז, דקה אחרי זה, הגיע רב שלמה זלמן אוירבך. שלמה זלמן אוירבך הגיע, איך שהוא נמצא בדלת כל הקהל, כאיש אחד ולב אחד בא למשוך את הגיס שלי מהמקום, ורב שלמה זלמן אומר לו, סליחה, שישב. אני אומר, מה זה הדבר הזה? אני נכנס, צריך לשבת, צריך לקום. רב שלמה זלמן ממש, אם אתם מכירים, את הדמות, ממש ממש קלאסי. עכשיו,
כאן, בקצה, ואני בכוונה לא מתקרב, כי יש שם שמש ולא נוח לעמוד שם, וגם פה כבר אתם יושבים ונוח לכם, אתם רואים שמעבר לחלון האחרון של הבניין, יש שעון שמש קטנטן, שעון שמש קטנטן, אפשר ללמוד אחרי זה להתקרב. אוקיי, ממש כזה טרפז לבן של שיש שקבוע על הקיר. אנחנו נתקרב אליו אחרי זה, פשוט אי אפשר לעמוד שם עכשיו, עם מוט ברזל קטן, עם חריר בקצה שלו. זה שעון שמש שיצר, שיש עליו סיפור יפה, והוא גם יהיה טריגר להתחיל לספר סיפורים על תפילה וחזנים. עכשיו, עד עכשיו היינו בסיסטו השער חסד. או, יפה. אז מי שיצר את השעון הזה הוא מוישי שפירא, את השיעור מעבר להולכים, בסדר? מוישי שפירא היה יהודי ירושלמי שגדל, למד בישיבת מאה שערים, וככל הנראה בשלב מסוים, תוך כדי שימום בלימודים, אני לא יודע מה, האגדה אומרת שהוא היה יושב ליד החלון בישיבת מאה שערים, ורצה לראות איך הזמן עובר, אז הוא תקע כמה מסמרים בעדן החלון, ומדד את, מדד את הזמנים, ולימד את עצמו, וגם לימדו אותו, אני יודע מי לימד אותו, לעשות שעוני שמש. והתחיל לעשות שעוני שמש בירושלים, והוא בנה שעון שמש אחד בתורה ויראה, המרכז הקנאי בלב מאה שערים, ואחד הוא קבע על החורבה, גם כבר לא קיים היום, ואחד מושב זקנים האשכנזי, בניין שכבר לא קיים היום, ואחד הוא שם באזורי חמה, ואחד כאן. אלו שעוני שמש שהוא עשה. עכשיו, הסיפור הוא שאחרי שהוא יצר את שעוני השמש האלה, הזמינו אותו אנשי הוואקף המוסלמי לעשות שעון שמש על הר הבית, והוא כמובן לא הסכים, אבל הוא לא ידע מה לעשות, כי לחצו עליו מאוד מאוד מאוד. אז הוא הלך להתייעץ עם הרב זוננפלד, שהיה הרב שלו. והרב זוננפלד אמר לו תשובה לכאורה מאוד מאוד טובה. אמר לו, למה אתה מתלבט? שיבקשו ממך, תגיד להם אין בעיה, רק תתקע איזה מחיר מאוד מאוד גדול, ויגידו לך לא, ויגמר הסיפור. אז פעם הבאה שהגיע אליו איש הוואקף, הוא תקע מחיר מאוד מאוד גבוה, ואיש הוואקף אמר לו, אין בעיה, מתי אתה מתחיל לעבוד? ואז הוא הבין שהוא בבעיה, אז הוא הבין שהוא בבעיה, ואז הוא ברח מירושלים, והגיע כל הדרך עד לפתח תקווה. פתח תקווה יצר את שלוש שעוני השמש נמצאים על בית הכנסת הגדול ברחוב חובבי ציון שם, ואנשי פתח תקווה, אני לא רוצה לזלזל אם יש כאן פתח תקוואים. אוקיי, זה לא לזלזל. אבל בשלב מסוים, מה שהם שמו שם, הם שמו שם, כדי שיהיה אפשר גם לעמוד בניחותא בחצר, הם שמו שם סככה, ולא שמו לב שהם דופקים את השעוני שמש, אבל אחרי שאמרנו את זה, הם גם הורידו את זה. לא, הייתי שם של הקירה. אוקיי. הפרקס עבר שימור, של פרקש. כן. וניקה את השעוני והכל, ועכשיו הדביקו קירות של סככה, כדי שעוני לא פרקש. טוב, זה מה יש, בקיצור. עכשיו, לימים, הוא זה עובד. לא כל היום, בסדר, אוקיי, לא כל היום. רגע, שנייה, אבל חכו שנייה. בכל אופן, אבא, חבר'ה, תנו לדבר. כן, אסור להיכנס, מה הוא צריך לעזור להם להתפלל? אבל בכל זאת יש שעון שמש בהר הבית. לא הוא עשה. הנה לכם טקסט שכתב חיים באר בתוך נוצות, הספר הראשון שלו, שבו הוא מתאר את זה, את כל פרשיית שעון השמש. זה סיפור מדומיין, אבל עם בסיס אמיתי, אוקיי? אבא שהתפלל שנים רבות לבית הכנסת והשתדל להימנות עם מתפללי המניין הראשון שם, שכאב כפי שהתברר בהמשך הדברים את קלקול השעון, נסע מיד לאחר הפורים לפתח תקווה. כי אם אתם זוכרים, באזורי חמה בשנות ה-40 הייתה שריפה גדולה ששרפה חלק מהבניין. עד היום יש שם חלק שהוא לא משומש. בשובו סיפר כי התוקן הקשיש מסרב להיפגש עם זרים. אחד מקרוביו שאבא פגשו לאחר דרישה וחקירה אמר כי האיש חושש מפניו של השייח נימר אפנדי, וכל כמה שמנסים לשכנעו שירושלים העתיקה היא כיום בידיו של המלך אבדאללה, וכי היא מנותקת כליל מירושלים החדשה, כן, שלא לדבר על 30 שנה של מנדט באמצע שהוא כנראה פספס, נופלים הדברים על אוזניים ערלות. הקשיש שב ומסביר לבניו כי הערבים רודפים אותו על שסרב להתקיף אבן שעות בחצר הר הבית. הדבר אמנם אירע בראשית המאה, אך הוא סבור שראשי הוואקף נותרים לו טינה מאז ולא יהססו להורגו. עכשיו, בסוף אני יכול לגלות לכם, מוישי שפירא חזר לירושלים וסיים את חייו בבית חולים לחולים כרוניים ברחוב תל חי, אם אתם מכירים את המוסד שם, בשנות ה-70 המאוחרות, יש אפילו ראיון איתו משנות ה-70. בקטמון הישנה. השעון הזה, כמו כל השעונים של מוישי שפירא, הם שעונים שלא פועלים על מוט של צל, אלא יש מוט קטן ובקצה חריר, כדי שהאור הוא הזה, פיסת האור שעוברת דרך החריר, היא זו שמסמנת לך את השעה המדויקת. עכשיו, שתי בעיות עם השעון הזה. אחת הבעיה שמישהי כאן אמרה, לא זוכר מי זה היה, שהבניין שממול מסתיר חלק מהשעות במשך היום. בעיה שנייה, שאנשים לא שמים לב, בדרך כלל, עד שהם לא מגיעים לשעון שמש, שעון שמש
אין שעון קיץ. אוקיי? אז אם אתם מגיעים וזה פספוס של שעה ורבע, אז רבע שעה זה סביר בשעון שמש של פספוס, ועוד שעה זה כי הם לא מזיזים את השעון, אוקיי? עכשיו, באופן כללי, תדעו לכם, שאם תסתכלו את... אני חושב שבלוח ארץ ישראל זה עדיין קיים, אבל בטח בלוחות הגדולים של הפרושים, אתם תראו שהשעות יש... יש שקיעה... סליחה. יש השעות היום גם על פי לוח שעות אירופיות וגם על פי לוח ארץ ישראל. לוח שעות ארץ ישראל זה לוח שבו כל יום השקיעה היא 12. זאת אומרת שצריך לכוון אותו כל יום. אז כשאתם רואים בבית נס כזה, למשל שיש פה לוח ארץ, אני לא זוכר באיזה חדר, לוח שעון ארץ ישראל, זה אומר שמישהו מכוון אותו אחת לכמה ימים כדי לפצות על השינוי, כי הרי השעה היא לא סטטית של השקיעה, כן? ה-12 זה נגיד זה 7.28 היום ו-7.31 מחר ו-7.34 מחרתיים. כן, לא, הפוך, אבל לא משנה. אז זה בית הכנסת הגרא. עכשיו, יש הרבה טקסטים שנכתבו על השעון שמש ועל החזנים פה, למשל, הנה תקראו קטע אחד, הנה קטע אחד על החזן שמואל פפרמן לרנר. הוא היה אחד מהגבאים פה באמת באמת ותיקים מאוד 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 מאוד. כשהגיעו לצור ישראל, קטע בתפילה שאמור, נאמר שניות לפני הנצח המה, כי אתם יודעים שאומרים הנצח המה מתחילים את תפילת העמידה. היהו רב שמואל מצד דרום ורב שלום קסר, זה התימני שדיברנו עליו, מצד צפון מנהלים ויכוח אילם. זה מציץ בשעונו ודורש למהר, וזה מסתכל בשעונו הוא ועומד במפגיע על כך שטרם הגיע העת, וצריך דווקא להעת. אבל רב שמואל תמיד המנצח. הוא מתחיל בכל רם את המילים האחרונות שלפני 18, הוא מוביל את הקצב עד הסוף. וסיפרו לי גם שעד לפני משהו כמו, היום כבר אתה לא רואה, אני עוד זוכר את ה... כן, מי שגדל פה שמונה ודאי זוכר, אני עוד זוכר מלפני 10-15 שנה, עוד היה פה כמה דמויות ככה של שער חסד של פעם, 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 היום כבר אין פה אף אחד. כולם כמעט, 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 כולם חרדים אמריקאים, מסוגים שונים. מי? וידאי נפטר לפני חודש, נכון, אבל ידאי הוא לא מהזקנים שאני זוכר, הוא מה... איך לומר? זה אותו קורא בתורה במניין של שלמה זלמן. נכנסה עם קצרים. טוב, בסדר. פעם היו דברים אחרים. בכל אופן, אז ככה זוכרים שעדיין אחד מהחבר'ה עדיין מגיע. יש תיאור נהדר של הזקן יוצא מהשטיבל כאן ומכוון את השעון שלו לפי שעון השמש. שזה באמת, איך לומר, זאת אמונה גדולה. עכשיו, נזכרתי בזה, אמרתי, ניתן לכם עוד טקסט ספרותי אחד על חזנים וותיקים. יש טקסט נהדר של הרב סבתו בכאפפי שחר על זוהרי חמה. אם אתם לא נהנים, סימן שאתם לא מקשיבים, אוקיי? לא הספיק לגמור את הדבר עד שהגיע לבית הכנסת. תפילתו עם עניין הנצח חמה הייתה לבית הכנסת זוהרי חמה בשכונת מחניהודה בירושלים. כשני מניינים קבועים היו שם, וחזן ומחה היה להם חכם אליהו רפול, אליהו המכוון נקרא. ושני טעמים הדבר, שהיה יודע לכוון בשמות ושהיה יודע לכוון את השעה. לכוון את השמות אינני יודע לבאר לכם שאין לנו עסק בנסתרות. לכוון את השעה כיצד, שהיה מסיים את ברכות קריאת שמה תכף להנצח חמה, לקיים מה שנאמר יראו חיים שמש. אליהו המכוון, וכאן כל מי שיודע איך זה להתפלל עם חזנים של הנצח המה, ידע על מה אני מדבר. אליהו המכוון לא היה מאותם החזנים שנאמר עליהם, נתנה עליי בקולה על כן סנתיה, אלא מאותם החזנים שנאמר עליהם, הראיני את מראיך, השמיני את קולך, כי קולך ערב ומראיך נווה. קולו צרוד היה אך ערב, וערב היה מאוד למניין הנצח המה ואת הכנסת זוהרי חמה בשכונת מחניהודה בירושלים. מניין הנצח המה שלהם לא היה כאותם מניינים של חג השבועות, שנאורים כל הלילה לתקן חטא אבותינו שנמצאו ישנים במחנה בזמן שביקש הקדוש ברוך הוא ליתן להם את התורה, כיוון שנאורים כל הלילה מתאבים להתפלל אותו יום עם הנצח המה, כיוון שאינם רגילים לכך, אינם יודעים לכוון את השעה. עולה חזן שלהם לתיבה, חולץ שעונו מניחו לפניו ומתפלל עין אחת בסידור, עין אחת בשעונו. והמתפללים מאיצים או מאיטים או מאריכים במקום שראוי לקצר ומקצר במקום שראוי להאריך, ואף על פי כן מחמיץ את הזריחה. לא כן דרכו של אליהו המכוון. בזוהרי חמה היו רגילים במתפילת הנץ, ואליהו המכוון התפלל כדרכו ולא להסתכל בשעון כלל. וכשהוא אומר גאל ישראל, תכף מציצה עליהם החמה ועומדים להתפלל. אז זה, אם אתם יודעים מה זה חזן עם זכות, זה מי שלא ממהר ולא מעט, ורק אנחנו יודעים שכשהוא יגיע, אז תהיה הנץ החמה. אז זה בית הכנסת הגרא, ואנחנו עוברים עכשיו לסיפור על הרב גורן. שני מטר מכאן, לבית הכנסת של חסידי ברסלב. בואו. יש דרך להתקרב לכאן, קבוצה קטנה. להתקרב לכאן, בבקשה. ממש בקבוצה קטנה, בסדר? בואו. אז ככה. הבטחתי הרב גורן, נכון? הבטחתי רב גורן, יהיה רב גורן, תאמינו לי, וזה, לא זכרתי שאני יודע את הסיפור הזה עד לפני יומיים כשהכנתי את הסיור. אתם תאמינו או לא, אבל גם אחרי 25 שנה, אני עדיין מכין את הסיורים. בכל אופן, אז
הנה דבר אחד שלא זכרתי בכלל, בכלל, בכלל. אתם רואים את בית הכנסת הזה, בית הכנסת בית המדרש הוותיק, אוהל אסתר, דחסדי ברסלב שערי חסד, מה שלא כתוב, מתי הוא נוסד. אז בית הכנסת הזה... כתוב, תרצח, סליחה, סליחה, פה כתוב, סליחה, סליחה, נכון, זה שטח חדש, נכון, נכון. 1938. עכשיו, באמת זה היה אחד משני בתי כנסת, סליחה, שלושה בתי כנסת של חסדי ברסלב בירושלים. אחד זה השול הגדול שנמצא במאה שערים, אתם יודעים, ברחוב סלנט פינת מאה שערים. אמרתי לכם לא לעמוד על הכביש, אתם פשוט לא מקשיבים לעצות, אני מה להגיד לכם, אני... אני מש... כן, לא, אני לא סתם אומר. המקום השני היה בית כנסת של חסידי ברסלב בבתי מחסה בירושלים. אם יש כאן מישהו מקטמון הישנה, אתם זוכרים את בית הכנסת ברסלב של קטמון? שהיה עליו ויכוחי ויכוחים ברחוב השיירות, ואחרי זה הוא עבר לבית כנסת ליד, לקלולי ליד משגב לדח שם. אתם זוכרים מה אני מדבר או שאתם לא יודעים מה אני מדבר בכלל? אם אתם לא יודעים אז אתם לא ירושלמים, אבל... אז בגדול, זה בית כנסת שם שנדד אליו אחרי נפילת הרובע היהודי, ובית הכנסת השלישי זה בית הכנסת הזה. ועל בית הכנסת הזה מספר הרב גורן את הסיפור היפה הזה שמחובר לניגון. כך ראיתי אותם את זקני ירושלים המכובדים ביותר, שעברו את כל מאורעות המצור על ירושלים העתיקה והמלחמה, יושבים על הארץ עם בגדים קרועים ובלויים. הוא מדבר על זקני ירושלים שפונו מהרובע היהודי ולא נלקחו בשבי, כי הם היו זקנים מדי, פונו למרכז העיר, עוד לפני שהם קיבלו בתים בקטמון, יושבים על הארץ עם בגדים קרועים ובלויים. היו בהם גם פצועים. בכיתי איתם כתינוק, מי שלא זוכר, הרב גורן היה חייל בירושלים במלחמת העצמאות, יש אפילו כמה תמונות שלו אם אתם רוצים. לחלק מן האנשים הייתה משפחה בעיר החדשה, ואליה יכלו ללכת, אבל היו כאלה, דווקא מבין הגדולים שבהם, שלא הייתה להם משפחה. אחד מהם היה הרב מינצברג הזקן, שהיה מגדולי ירושלים, מגדולי הפוסקים בירושלים. אחד נוסף היה רב מברסלב, שניהל את בית המדרש של ברסלב בעיר העתיקה. לקחתי אותם ועוד שלושה רבנים אלינו הביתה, הם התגוררו בביתנו במשך כעשרה ימים, עד אשר מצאתי להם בתים בקטמון. זה היה כבר אחרי ששחררנו את קטמון, והושבנו אותם בבתים נטושים של הערבים, שם הם גרו עד סוף ימיהם. אבל באותו יום שישי, טיפלתי בהם ובעוד הרבה זקנים אחרים. השתדלתי לסייע ככל יכולתי לדאוג להם למקום ולפזר אותם מרחבי העיר. זה תפס לי את כל היום ולא היה לי זמן אפילו ללכת להתפלל בבית הכנסת שהייתי רגיל להתפלל בו. לפתע ראיתי שכבר מאוחר ושאלתי איפה יש פה בית כנסת. אמרו לי שחסידי ברסלב ושערי חסד מתפללים מאוחר מאוד, ושם יהיה אפשר למצוא מניין לקבלת שבת. אז הוא הולך עם כמה ברסלבר זקנים מהעיר העתיקה ומצאו כאן את מקום התפילה בחדר הזה. הגעתי לשם וזה המחזה שנגלה לנגד עיניי. לאחר קבלת שבת את תפילת מעריב עמד הקהל והחל לרקוד ולשיר. אתם יודעים מה התחיל לרקוד ולשיר? יבונה המקדש, יבונה המקדש, תעשו את השיר הזה. עכשיו, כשראיתי את זה, לאחר כל מה שראיתי וחוויתי במשך היום, פרצתי בבכי, מה? לא יכולתי לשמוח. ראיתי שם הקהל את הסופר שי עגנון, שעזב את תלפיות בגלל המצב, עבר לשערי חסד. תלפיות הייתה בתוך סערת המלחמה. ובליל שבת מצאתי אותו בבית המדרש חסידי ברסלב. התפילה הזאת שם בליל שבת עם השירה והריקודים על רקע כל מה שראיתי ועברתי באותו היום, נפילת העיר העתיקה, מראה הרבנים והזקנים היושבים על הארץ מושפלים, השפיע עליהם מאוד. מאז נהגתי לשיר בבית הכנסת שלי, יבונה המקדש, באותה מנגינה ששמעתי אז, כל ליל שבת אחרי תפילת ערבית, לא אשכח לעולם את השבת הזאת. זאת המנגינה? כן. איך ואיס, אני יודע, הוא לא כתב את המנגינה, אבל אני, תשמע, אני יודע, בוא, מה יכול להיות? בקיצור, זה סיפור שמצאתי במקרה כשראיתי את הסיור לפני יומיים. ואז בדקתי, באמת יש פה לוח... איך הוא מצאת אותו? זה בתוך האוטוביוגרפיה של הרב גורן שכתב אווירת, איך זה נקרא, ועוז ותעצומות, משהו כזה. אז... חלק מהחסידי ברסלב כן הגיעו לשבי. ויש סיפורים על הריקודים והשירה שלהם גם כן בשבי ביתר. כן, לפי הגיל, הצעירים, בוודאי. מי שפונה ולא הלך לשבי זה בעיקר אנשים או, זאת אומרת, או שהיו רבנים, שהם היו פטורים מהשבי, או שהם יותר מבוגרים. לכן מישהו מתאר באמת זה זקני הזקנים. היום, כמו שאתם יכולים להבין, עם תפוצתה של תורת רב נחמן, המקום פה בשבתות פשוט מפוצץ, יש כאן כיסאות ברחוב, אם אתם הייתם פה פעם בשבת ממש ברחוב, גם בשבת בערב, גם בשבת בבוקר. ויש פה גם סיפור מעניין שבגללו, אתם רואים שיש פה שני מבנים, קהל חסידים, שאנחנו מיד הולכים לדבר עכשיו על החזנות בקהל חסידים, וכאן תשמעו סיפור יפה, אבל קהל חסידים הוא מלמעלה, ואוהל אסתר הוא מלמטה, הם לא הסכימו להרוס את הבניין גם כשמשפצים, למרות שהבטיחו להם את אותו מקום, כי אמרו, זה הבית כנסת מפעם פעם, אנחנו לא נוגעים בו, לכן יש לכם פה בית גדול שמחפה על בית קטן. אנחנו עכשיו נלך לקהל חסידים ונשאל שני דברים. את השני בנו, את הגדול בנו על הקטן?
אני לא, לא, הוא היה יותר קטן, הגדול קהל חסידים הגיע לכאן, הם הרחיבו את זה רק עכשיו. הוא עומד על עמודים חדשים, כן, עמודי בטון חדשים. אז השלה זה הכתובת. כן. עכשיו חברים, אנחנו נקיף, אנחנו נעמוד מהצד הקדמי של קהל חסידים, ואתם צריכים לשאול את עצמכם שתי שאלות. א', איך יש חסידים בשכונתם של פרושים? אין כל כך תשובה. ב', מי היה החזן של בית כנסת קהל חסידים? וכאן אולי אני אפילו אשמיע לכם איזושהי מנגינה נחמדה שקשורה למשהו דומה להכל לקשור למלחמת העולם הראשונה. אז בואו בבקשה. אנחנו נמצאים בית הכנסת קהל חסידים. עכשיו אתם תופתעו, אבל גם פה יש תנועה. אז תהיו מוכנים לזוז. זה קהל חסידים. אתם רואים פה את הלוח... זה לא הלוח המקורי. יאללה, הורידו את הלוח המקורי. הנה הלוח המקורי, סליחה. הנה הלוח המקורי, זה. פשוט עשו פה כמה שיפוצים והרחבות בשנים האחרונות. אז באמת קהל חסידים הוקם כתגובה לבית כנסת הגר"א, 1930, אני זוכר נכון, וזה אומר לכם שאחרי 22 שנה כבר השכונה הופכת לקצת יותר מגוונת, גם מוכנה אפילו לספוג תימני אחד שדובר יידיש, וגם כמה וכמה חסידים. עכשיו, בית הכנסת קהל חסידים היה באמת בהרבה מאוד מובנים האנטיתזה של בית כנסת הגר"א. באיזה מובן הוא היה אנטיתזה של בית כנסת הגר"א? כאן היה כיף להתפלל. זאת אומרת, תראו, אני ליטווק, אז אני רגיל לפרושים. ככה גדלנו. מבחינתנו, אצלנו בבית, הלוח ארץ ישראל זה כמעט כמו התנ"ך. לפעמים אני לא בטוח שלא יותר. בכל אופן, אבל קהל חסידים הייתה ספרייה גדולה. או, שנחזור בתשובה. קודם כל, בוא נחזור בתשובה. למה הוא הפסיק את כל... טוב. אז קודם כל הייתה פה ספרייה. בית היה פה תנור. היה פה תנור שעשה בחורף ככה קצת מזגן לו. היה פה תנור, ומה היה פה בשבת? קיגל. סעודה שלישית. היה בסעודה שלישית. אז בקיצור, כאן, כן, שלישית. אז כאן ידעו איך להתפלל. עכשיו, כן, אנחנו ניתן לך לצאת, מה נעשה? לא תהיה לנו ברירה. בכל אופן, אני אמרתי לכם שאנחנו ברחוב. אוקיי? טוב, חבר'ה, בואו, אנחנו ממשיכים לדבר. חברים, אנחנו ממשיכים לדבר, הוא יצא. בקיצור, כאן היה חזן מאוד מאוד מיוחד שהיה מתפלל יחד עם הילדים שלו, וסיפרו לי כמה אנשים מהפרושים של בית כנסת הגר"א, שאחרי שהם היו גומרים להתפלל בימים נוראים בבית כנסת הגר"א, הם היו ככה... היו מגיעים לעמוד כאן מבחוץ ברחוב כדי לשמוע, כי לא היה להם נעים להיכנס לבית כנסת חסידי, אבל אתם יודעים, ליהנות מקצת חזנות טובה... בכל זאת, מותר. טוב, ניתן לו לצאת עכשיו. חזן שהיה כאן ושהיה מתפלל פה יחד עם הבנים והנכדים שלו, היה יהודי בשם חיים מנחם מנדלזון. וחיים מנחם מנדלזון זה סיפור ירושלמי קלאסי. עכשיו, לא רבים זוכרים. אומרת שכן רבים זוכרים. בתקופת מלחמת העולם הראשונה, חלק ניכר מיהודי ירושלים האשכנזים עזבו את ירושלים. חלקם עזבו לאירופה בגלל שהם ברחו בתחילת המלחמה, כי הם ידעו שהם נתיני מדינות אויב, הרי תזכרו. מלחמת העולם הראשונה זה טורקיה וגרמניה נגד פחות או יותר רוב השאר. עכשיו, כל מי שלא אזרח גרמני, היו אזרחים גרמנים, כן? כל מי שניהל את שערי צדק ואלה, הם אזרחים גרמנים, ולכן הם, לא הייתה להם בעיה. אבל כל מי שהיה אזרח של רוסיה, של אוסטרו-הונגריה, של אמריקה, של של צרפת, של בריטניה, בקיצור, הרבה אנשים בבעיה. ולכן חלק מהם ברחו, וחלק מהם גורשו לדמשק ולמצרים. וכשהם מגיעים לדמשק באותה שנה, 1916, מקימים בית כנסת. מקימים בית כנסת כי יהודים אשכנזים לא התפללו יחד עם החלבים או עם הדמשקאים תפילת ימים נוראים, בכל זאת, זה לא לעניין. אבל בשביל בית כנסת יש, אבל מה אין? אין חזן. התחילים ללחוץ על חיים מנחם מנדלזון. והוא לא בדיוק יודע איך להתפלל, אז הוא ככה מסרב. אבל אומרים לו, לא, אתה זוכר משהו בסוף? בסוף הוא מתפלל. והנה ככה כותב על התפילה הזאת נפתלי צבי פרוש, שהקים את השכונה. התפילות שהתקיימו בציבור בדמשק היו נרגשות מאוד. דמעות זרמו כמים, ליבנו הלם בחוזקה, ואנו תפילה לאלוהי מרום, ליבנו פונה אל ציון וירושלים. שם מצויות המשפחות המנותקות, שם שערי השמיים שמהם מגיעים התפילות אל כיסא הכבוד, כן, הטעויות במקור. ככה הוא כותב. עכשיו, הם אחרי כמה שנים חוזרים לירושלים, אומרים לחיים מנחם מנדלזון, רגע, אתה חזן.
הוא אומר, אני לא חזן, אני חזן של ימי מלחמה. הוא אומר, מי שהיה חזן בדמשק, הוא ממשיך להיות חזן. וכך הוא היה חזן עד יומו האחרון, ואת הכנסת קהל חסידים, וגייס את הבנים ואת הנכדים שלו, וכאמור, לפעמים היית רואה אפילו פרושים שלומדים איפה שאנחנו עומדים, עושים כאילו הם לומדים אחרי התפילה בראש שנה, אבל בעצם מנסים, מנסים ליהנות מהחזנות של חיים מנחם. עכשיו, האמת היא שבנקודה הזאת שווה לספר עוד משהו אחד. מה שווה לספר זה שכשאני הייתי אצל בני וקסלר, חברי המאוד ותיק, שעבדתי המון שנים ביד בן צבי, וסיפרתי לו את הסיפור הזה, הוא אומר, תדע לך שלאנשי ירושלים יש כמה ניגונים, לא נכנס אלינו? טוב, אז אנחנו ממשיכים. הוא אמר לי, תדע לך שלאנשי ירושלים יש כמה ניגונים שהם חייבים לצבא הטורקי. אמרתי לו, מה למשל? הוא אומר לי, אני אגיד לך שיש לנו ניגון אחד שאנחנו שרים כל שבת בזמירות שבת שלקחנו מהטורקים. אמרתי לו, מה פירוש לקחתם מהטורקים? מה זה לקח? הוא בן 70, בן 75, הוא לא לקח בעצמו מהטורקים. הוא אומר, הטורקים צעדו לפי השירים האלה בירושלים, ולקחנו את זה והפכנו את זה למנגינות. אמרתי לו, תן לי דוגמה, אז הוא הקליטי, אבל אין לי כוח להתעסק עוד פעם עם החוטים האלה. אז תשים את הפלאפון ליד הפקומית שלפש. אתה רוצה שאני אשים? רק רגע, תחזיק שנייה. לא, אתם מכירים את המנגינה, אתם פשוט לא תאמינו שזה מהטורקים. כותב לי, ההורדה נכשלה. יא אללה. מה, תקיישיוב נמצא? לא, לא ביוטיוב, זה הקלטה שהקלטתי בשביל הסיור. אללה, לא הולך. רגע, אתה מתכוון לקי השמירה שבת? לא, מה, איזה קי השמירה שבת? בוא, תקשיב. שומר שטורקי במקום. קדימה, תשאיר, תשאיר. תשאיר, תשאיר. לא, יש לי פה את הזה, אם זה עוזר לך. אמר שבמקור יש איתו צדוע טורקים. אז זה אחד אחר, יפה מאוד, יפה מאוד. אז זה שלנו זה משהו הרבה הרבה יותר עדין. אתם זוכרים? עכשיו זה לא מרש, זה לא מרש. אז אמרתי לו, אבל זה לא נשמע לי מנגינה הטורקית. הוא אומר לי, אתם... אז הוא אומר לי, אתה מדמיין שהטורקים, אנחנו בראש שלנו, הטורקים זה מוזיקה ערבית. אבל טורקים זה לא מוזיקה ערבית, הטורקים זה מוזיקה שהיא על הגבול שבין אירופה לבלקן לזה. הוא אומר, זה הטורקים שרו, לקחנו את זה לצור משלו, אכלנו, ולימים זה נלקח גם למנגינות של ימים נוראים. אז להגיד לכם שזה נכון הסיפור הזה? איך לומר? או שזה היה, או שראוי היה שזה יהיה. אבל אני יכול להגיד לך דבר אחד, אחרי 3 שנים של מלחמת העולם הראשונה, אין שום ספק שיהודי ירושלים בעיקר מה שרצו זה לשיר. בגלל שה3 שנים האלה היו כל כך כל כך קטסטרופליות, שבאמת אי אפשר ככה, אי אפשר לדמיין את זה. עכשיו, רק רציתי להראות לכם משהו אחד, אבל לצערי אני כבר לא יכול. אני רק אראה לכם איפה זה היה. אתם רואים שליד שני השלטים האלה, בואו אני אראה לכם איפה. שנייה, שנייה, אתם תשמעו. אתם רואים את השלט הזה כאן? אז פה אנשים חסרי תודעה ציבורית בשנתיים האחרונות מדביקים עליו כל הזמן. היה עליו עד לפני איזה שנה פרסומת שהיה אפשר לראות למעגילה. אתם יודעים מה זה מעגילה? זה של הגגות. של הגגות, המחלק של הגג. זה היה פה פרסומת למעגילה עם חץ לאיפה באה למעגילה. לצערי, לא מקפידים, הדביקו עוד ועוד מדבקות, אז כבר... מי היה בעל המגילה? אני בטוח שתוכל להגיד לי. אבא של אורי ורקר. באמת? אצלם בבית, הייתה מעגליה בחצה. זה לא ידעתי. החצה האלה שם, לא לשם. אז אתה יודע מה? אולי בגלל זה אני ידעתי את זה, בגלל שהם הראו לי, זה עוד שהוא הראה לי, זה נכון מאוד. זה מה זה, אתה יודע? לא, בוא, תגיד אתה. היה לוקס.
שבבוקר השמה של בית הכנסת היה בא. זה, הכוונה היא לזה, מי שלא הבין על מה אנחנו מדברים. כמו דגל, מושכים בחוץ, קושרים את החוץ למעלה והלוקס היה למעלה. וואלה. וזה נתן את התאורה לאלה שבאים... מי שלא הבין, הלוק זה... לוק זה פנס, לוק זה פנס, כן, מי ש... כן, זה יש... שפה של ירושלמים. הבתים הפרטיים... מה? כן. כל הבתים הפרטיים היו קומה אחת, כן, זו שאלה טובה, במקומה היום זה כבר לא ככה. ואנחנו הולכים עכשיו כדי לשיר כולנו ביחד. אנחנו בין חג לחג הולכים לשיר כולנו ביחד מנגינה אחרת לחלוטין, אבל בשביל לשיר את המנגינה האחרת לחלוטין, אנחנו נצטרך ללכת עוד 40 מטר לשם, פחות או יותר בשכונת שער חסד, החלק המערבי שלה, ושם נספר סיפור אחר ונשיר קצת. אוקיי? אז תתחילו ללכת. הגענו פה לתחנה, ואני גם לא רוצה להשתמש במיקרופון. הגענו פה לתחנה שהיא חשובה מאוד לפני עצמה, והתחנה, כמו שראיתם, אם הסתכלתם על הבית, זה כמובן בית זבול. בית זבול, בית הכנסת של הרב חרל"פ, שקרא לו בית זבול על שם האבא שלו, זבולון חרל"פ, נכון? לא רבים יודעים, אבל החידושים של הרב חרל"פ על הגמרא נקראים בית זבול על שם האבא שלו, והחידושים שלו במחשבה, זאת אומרת, הספרים שלו במחשבה נקראים מי מרום על שם אמא שלו. סתם, שתדעו, אם אתם לא ידעתם, זה לא סתם מרים, אמא שלו מרים, זה לא סתם שמות. עכשיו, הסיפור של הרב חרל"פ הוא באמת סיפור מאוד מאוד ככה מעניין. גדל בירושלים, הוא לא נולד בירושלים, אבל הוא גדל בירושלים, הפך למתמיד מאוד מאוד גדול כבר בגיל מאוד מאוד צעיר, ויש סיפורים מאוד מאוד מעניינים עליו. פה, פה, ממש פה מעליך, מעליך. לא, לא, בכוונה לא, יש פה גם הד מאוד גדול. בקיצור, אז הוא הופך למתמיד מאוד מאוד גדול, יש לו הרבה מאוד סיפורים, למשל הסיפור שהוא ביקש בשלב מסוים בצעירותו, הוא היה ישן עם יד קשורה בחוט, ואת החוט הוא היה משלשל מחוץ לבית שלו, כדי שהשמש הראשון של בית הכנסת קם ומאיר אותו לתפילה, קם ומאיר אותו כל יום לתפילה על ידי משיכת החוט, כדי שהוא לא ישן יותר מדי. אין הרבה מאוד סיפורים, אתם כמובן כולכם יודעים שהרב חרל"פ לא יצא מעודו מארץ ישראל, למרות שהיה לו כל מיני הצעות לרבנות בקהילות גדולות, הרב חרל"פ אמר פעם ופעמיים, אני מעדיף להיות רב של שכונה קטנה בירושלים, אני מתכוון לשער חסד שהוא הפך לרב שלה, מאשר של קהילות גדולות בחו"ל. אם אני לא טועה, אפילו בכמה מסעות שלו עם הרב קוק, הוא הגיע עד איזה מקום מסוים ולא יצא ממנו בגלל החשש לצאת מגבולות ארץ ישראל. עכשיו הרב חרל"פ באמת היה המון שנים הרב של שער חסד, עד פטירתו, נדמה לי שהוא נפטר. מה? הוא היה אדם הרב שהפסיד, כן, צריך לומר. הפסיד הרב הרצוג, לא? כן, הפסיד הרב הרצוג. חכם ראשי ליהודי פולין. ככה אומרים. חבר'ה, מישהו רוצה לשתוק? יש פה מים קרים? תודה רבה. תודה, יישר כוח. רגע, בוא נעשה הפסקת שתייה עוד דקה, בסדר? עכשיו, הרב חרל"פ באמת היה רב של שער חסד, וזה צריך להבין פה משהו, שבדמיון שלנו, שער חסד היא שכונה חרדית, ליטאית, פרושית, והרב חרל"פ הרי כולנו יודעים להגיד, זה תמיד חבר של הרב קוק, והוא היה ציוני שבציונים. עכשיו, צריך להבין שההבדל הזה בעולמות לא היה כמו שהוא היום. זאת אומרת, אי אפשר היה להבדיל אז, באותה מידה. זה לא שלא היו הבדלי גוונים אידיאולוגיים, בוודאי שהיו. והיו אנשים שהתנגדו מאוד לרב קוק, והרב חרל"פ לא התנגד לרב קוק. אבל זה לא מנע ממנו להיות רב של שכונת שערי חסד, ולהיות ביחסים מאוד מאוד קרובים. משפחת אוירבך, חיים לב אוירבך, האבא של רב שלמה זלמן, שהיה ראש שיבת מקובלים שער שמיים הרבה שנים, ואחרי זה רב שלמה זלמן בעצמו, ויהודים כמו שלום מרדכי שבדרון, שלא הזכרנו אותו, שהיה דורש, הדרשן, שהיה דורש בקהל חסידים. זאת אומרת, הפערים לא היו כמו שהם היום, ואני מעז לומר, ושוב, אני לא רוצה לעלוב באנשים שהם לא ירושלמים, אם כי זה בהחלט המקום, בעיקר בירושלים היחסים היו הרבה הרבה יותר קרובים. טוב, באמת לא בא לי להגיד את זה עכשיו. יש הבדל גדול בין החרדיות האשכנזית בירושלים לבין החרדיות האשכנזית של בני ברק. זה לא אותו דבר. והקהילות הם צמחו באותו מקום בהרבה מובנים, לכן גם היחסים היו הרבה הרבה יותר קרובים. עכשיו, אני מניח שרובכם, או חלק גדול מכם יודעים, שפעם בשנה
בית זבול הקטן, זה חדש, הבית מדרש הקטן פה בקומה התחתונה. בית זבול הקטן צ'יק, הזה שנמצא פה, היה הופך למקום שהגיעו אליו מכל רחבי ירושלים, וזה מתי? בשביל של פסח כמובן, בשביל של פסח באו אליו כדי לשירת הים. הוא בעצם לא ימציא את המנהג הזה, אבל אין ספק שהרב חרל"פ היה אחד מהאנשים שיותר מכל אחד אחר הפיץ את המנהג הזה, שבו שרים בליל שביעי של פסח, אומרים יותר נכון, אומרים את פסוקי שירת הים ולומדים גם קבלה, גם תורה, גם דברים אחרים. מה? כן, כן, בצד הזה. חבר'ה, ישיעה. הגיגית לא הייתה ולא נבראה. בכל אופן, ודאי לא כאן. מקומות אחרים אולי כן, פה לא היה, ויש לי מספיק עדויות מאחד, טוב, זה כבר שוב מחיים באר. רבים מבני ירושלים נערו לשכונת שערי חזל לטקס שירת הים שחידש בכיר תלמידיו של הרב קוק, וגם הם ביקשו להצטרף אליהם. בית זבול היה מלא המוני סקרנים אשר הקיפו חבורה של בחורים מיוזעים ונלווים, שרים בקולות ניחרים המעביר בנם ועם גזרי ים סוף. רחלבסקי הזקן עמד אל אחד הספסלים וראה כפו מאימה כיצד בנו וחבריו נסחפים במחול של בחורי מרכז שנשתפו בלהט המשיחי של תהליך הגאולה. אבל זה לא התחיל בלהט המשיחי של תהליך הגאולה, זה מתחיל כבר בשנות ה-40. אתם זוכרים איזה מעביר בנה והיו שרים פה? לא, סליחה, צר לי, זה חדש. המעביר בנה ושיושר מזה, המעביר בנה בין גזרי ים סוף את רודפי ימי את סונה, זה את מכירה? אמרתי, וראו בנב גבורתו, שימחו וזול לשמו, שימחו ויועידו, סתם שתדעו. יש את זה אגב ביוטיוב בכמה ביצועים, אבל המנגינה העיקרית שהיו שרים פה, הייתה המנגינה שהיו שרים פה בין פסוק לפסוק בשירת הים. שירת הים פסוק אחד, ואז מנגינים שרים את המנגינה, שברבות השנים חלו בידיים, אנשים מעוותים אותה או מזייפים אותה, אבל אנחנו עדיין זוכרים את המנגינה העיקרית. אני הרבה שנים הייתי אומר שירת הים אצל הרבי ומורי, הרב עמיטל. הרב עמיטל היה כאן בשנות ה-40, שנות ה-40 בעיקר, שנות ה-50, והרב עמיטל לא אהב אף פעם לשיר את המנגינה, אז הוא היה רק קורא את הפסוקים, אבל בפעם האחרונה שעשינו שירת הים אצל הרב עמיטל, הוא כבר היה ממש ממש מבוגר, הוא אמר, בוא נשיר את השיר של הרב חרל"פ לשירת הים. אתם יודעים את השיר של הרב חרל"פ? נו, קדימה, תשיר, תשיר. לא, תשיר, תשיר, תשיר אתה. או, אתם זוכרים? זהו, עכשיו יש לזה הרבה גרסות. היי לילה לילה, היי לילה, היי לילה. אצלנו שרים את זה היום משדמות מחולה, אם כי בזיופים נוראיים. בכל אופן, אני לוקח את הילדים שלי לשירת הים, אמרתי, תלמדו, ככה לוקחים ילדים קטנים שמתחילים להגיד את הפסוקים. עכשיו, על הקיר פה יש אבן הקדשה שכתוב עליה כך. אבן מקיר תזעק על סילוקו של מרן יעקב משה חרל"פ, זה צוקל. נשמתו בגין זה מרומים ששם לילות כימים מגליהו ונסתר ועבד את קונו בקדושה ובטהרה במסירות נפש עילאית, מתנזר מכל תענוגות העולם הזה כאחד הקדמונים. הרווה את סימונם של תלמידיו הפזורים בכל קצווי תבל, קירב את טיבותיהם של ישראל לרבבותיהם אל אביהם בשמיים, הפליא עצה ותושייה לכל הפונים אליו מכל השדרות של היהדות, ארץ ציון הרה, בירושלים גידלה שעשויה ולא טעם טעם אוויר ארץ העמים, ובמקום קדוש זה שכן כבוד במשך תקופה של יותר מחצי יובל שנים, עד שנלקח ארון השם לישיבה של מעלה. הוא באמת היה כזה. אתם אולי זוכרים שאחרי ההחלטה באום והקמת מדינת ישראל, אז הוא יצא כאן לרחובות עם שטריים לבן ועם הבגדים הלבנים, והיו ששאלו אותו, רגע, מה אתה שמח? והוא אמר, מה אתם מדברים? זאת אומרת, בוא נשמח על מה שיש ולא נתלונן על מה שאין. אגב, בגדים לבנים, כשהוציא את הספר הזה... מה? לא, בסדר, יפה יפה. יש לי בספר, כאן רק שתדעו, יש לי בספר, זה ספר הראשון שהוצאתי, קוראים לו מקדש מעט, הוא על בתי כנסת בשערי חזר חב וקריית שמואל ותלביה. הוא ספר נפלא, איך אני יודע את זה? כי הוא היחיד מכל הספרים שלי שאזל פעמיים מהחנויות. עכשיו, פה לקחתי תמונה פשוט נהדרת של רב שלמה זלמן אוירח ורב שלמה מרדכי שבדרון, הם היו גיסים, ברחוב, אני שוכח כל הזמן להגיד הרבה דברים שרציתי להגיד, אבל עוד שנייה זה מגיע. עומדים כאן עם קפטנים לבנים לגמרי. זה מערב יום כיפור. כפות, כן. אז הם עובדים פה עם כפות לבן מערב יום כיפור. עכשיו, אספר לכם סיפור נחמד על הדבר הזה, שמסביר לכם מה זה חרדים ירושלמים.
כשהוצאתי את הספר, אז תלינו שלטים על, ליד כל בתי הכנסת שכתבתי עליהם פה. אמרנו, נקדם קצת את המחירות, וזה, נכנסתי פה לבית זבול. טוב, זה, אבל אל תקליטו אותי. באמת אל תקליטו אותי. מהבית שלו, ברחוב פורוש, לנסת הגרה, 2.5 מטר. והמון המון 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 פעמים הוא היה עובר, והיו תלמידי ישיבה, בעיקר אמריקאים, שככה באו לקצת מנהים, שהיו באים לצלם אותו. ורב שלמה זלמן, אתה, כמו פפרצי, זה לא, המון המון המון. רב שלמה זלמן היה מאוד מאוד מקפיד, כל מי שמישהו מצלם אותו, מה הוא היה עושה? עומד ומחייך. עכשיו שאלו אותו, מה אתה עומד ומחייך? תשמע, הבן אדם יושב, הבן אדם עמד, חיכה לצלם אותי, חיכה לצלם אותי, עכשיו אני אבוא, יהיה לו תמונה של רב שלמה זלמן עצמוני ובדרך לתפילה. למה? נראה, רב שלמה זלמן מחייך. הוא היה מקפיד כדי לכבד את, את כל מי שצילם. היה יהודי באמת באמת מיוחד, מיוחד במינו. חברים, זו הייתה שערי חסד. אנחנו עושים עכשיו עצירת שתייה קצרה. אתה מחלק שתייה? אתה מחלק? אבל אתה חלק... ולא סתם עליתי פה. כבר חימם אותי קצת. אין פה נקודה אחת כמובן שאין בה בזיכרונות. אבל פה גרתי, ופה נולדתי בעצם. אני רוצה לומר לכם משהו לגבי יום הולדתי. הוא הזכיר את ההגנה שהדוד שלי היה חבר בה. נולדתי 10 ימים אחרי הפיצוץ במלך דוד. והבן דוד של אבא שלי היה אחד הבודדים מהעצל שנהרגו שם. וכשאמי הרגישה שהיא צריכה ללדת, אז אבא ואמא יצאו איתי בבטן, ברגל, והיה עוצר בכל ירושלים. ברחוב קרן קיימת עצר אותם משוריין בריטי ושאל אותם לאן אתם הולכים. אז הם אמרו, אני צריכה ללדת וצריך להגיע לביקור חולים. אז הם לקחו אותנו, את שלושתנו, בתוך המשוריין, וכך הגענו לבית חולים ביקור חולים. מה שהבריטים לא ידעו, שאחד מלוחמי האצ"ל הרציניים בירושלים היה אבא שלי, ואותו הם לקחו. טוב, חברים, אנחנו נפרדים משערי חסד, קדימה, בואו. לא זוכר את המספר. אז אנחנו נמצאים פה בבית כנסת מאוד מאוד מעניין, ולא להיכנס עכשיו, בסדר? אנחנו נמצאים פה בבית כנסת מאוד נחמד, שמו בית כנסת הנשיא. אבל אתם יודעים מה? אולי כדי שהמעבר מרחביה, משערי חסד לרחביה, לא יהיה כזה נוקשה. רק שנייה. טוב, אתם יודעים מה, חכו שנייה. טוב, חברים. אז כדי שנעבור בצורה יותר נחמדה בין רחביה לשערי חסד, הגבול בין רחביה לשערי חסד, אנחנו נמצאים בעצם מעבר, אנחנו כבר, רחוב אוסישקין הוא כבר ודאי רחביה, גם רחוב הרן, מה שהיה, שהוא מקביל אלינו משם, שבעצם המקור היה בית אהרון, זה לא בדיוק שייך לשערי חסד. אם אתם רוצים לדעת מה הגבול ההלכתי בין רחביה לשערי חסד, אז מה התשובה? איפה נגמר העירוב? אז אתם תלכו ואתם תראו שיש ברחוב אבן שפרוץ, שהוא 1.5 לשם, אז באמצע רחוב אבן שפרוץ יש חוט של עירוב. ממש. משם זה שרחז, משם זה רחב. ליד הבית של השופט אלון, זל. אבל השופט אלון, הבית שלו מחוץ לעירוב. עכשיו, למה זה שם? מספר 14 לפי דעתי, לא? 15, אוקיי, לא. קיצור, למה יש שם חוט של עירוב? כי בשנות ה-40 המאוחרות עלה לארץ, אחרי שהוא ברח מאימי הנאצים, הרב יעקב בריש ויידנפלד, שהכינוי שלו היה הגאון מצ'בין, הצ'בין הרב. והוא הקים את הישיבה שלו כוכב מיעקב, לא להיכנס עכשיו לבית כנסת, אני ממש אבקש. לא, תשמעו, לא ביקשתי לבקר כאן, אני לא... אם ניקו את זה, אני לא יודע, אני מקפיד. כל הכבוד. המדריך מבקש, אני אדם חופשי עושה מה שאני רוצה, סבבה, מה אכפת, לא? לא יומן. קיצור, סליחה. בכל אופן, יש בשוק מהתשובה הזאת. אבל... זה לא קשור אליך, אם באים בבית... לא, זה כן קשור אליי, ודאי שזה קשור אליי. אני הבאתי אתכם לכאן, אני ביקשתי, ואתה אומר, לא, אני לא שם עליך. מה אכפת לו? זה גול נפש, סליחו לי. בכל אופן, אז ברחוב אבן שפרוץ, אז יש שם חוט של עירוב באמצע, כשהצ'בין הרב הגיע, פתח את הישיבה שלו שנקראת כוכב מיעקב מצ'בין בקהל חסידים, וגר ברחוב אבן שפרוץ.
אז אנשי שערי חסד אמרו, אנחנו נרחיב את הגבול של שערי חסד עד אחרי הבית של הצ'בין הרב, כדי שהוא ירגיש שהוא בתוך שערי חסד. לכן באמצע הרחוב, אתם פוגשים חוט של עירוב. היום, כשרציתי לזכר איפה זה, הלכתי בדרך מהבית של ההורים שלי בטיבונים 22 לפה, הלכתי ככה עם הראש למעלה כדי לראות איפה מצאתי את החוט של העירוב. בכל אופן, תראו איזה טקסט יפה כתב הרב סבתו, באמת מארץ תצמח, על הקשר בין רחב לשערי חסד. שכונת רחביה נכבדה היא בירושלים, כמה מעלות טובות לה, יודעת היא אותם ומתגאה בעצמה. רחובותיה הרחבים, בתיה המרווחים, גינותיה נאות ואווירת צח. עלים צהובים מכסים, חצרות שבה, פסיעות המהלכים נבלעות בהם ומדיפות ריח נעים, קרני שמש מתעמעמות בענפי אילנות שלה, והיא שרויה תמיד בין אור וצל. כן, עד כאן זה רחביה קלאסית, יפיפייה, ירוקה, בלה בלה בלה. אין בינה לבין תלביה אחותה אל הרחוב עזה בלבד. אומרים אחותה תלביה נאה ממנה, אבל היא רחב יחוד של חן משוך עליה. משערי חסד שכנתה, שהיא חסודה ואנשיה חסודים. זה מה טוב יותר ברחביה? שהיא ליד שערי חסד, שזה ממשיך ככה. ועיקר מעלתה של רחביה שסמוכה היא לכל מקום. אם בן רחביה אתה, יכולת להשכים עם שחר בערב שבת, להתפלל ותיקן בית כנסת הגר"א בשערי חסד, ללמוד בבית המדרש פרושים של הרב חרל"פ, לקנות צורכי שבת בשוק מחנה יהודה, לסדר חפציך ברחוב המלך ג'ורג' החמישי, או ברחוב בן יהודה הסמוך לו, לטייל לפנות ערב בנצי הזית הקסומים בעמק המצבה, ולהקביל שבת עם עניין חסדי ברסלב בכותל המערבי. שמתם לב איזה יופי, זאת אומרת, רחביה נהדרת. למה היא נהדרת? היא קרובה לכל מקום. בתוכה אין שום דבר שווה כלום, אבל היא קרובה לכל מקום. טוב, זה ממש הרב סבתו במיטבו. בכל אופן, אז אנחנו עכשיו נמצאים ליד אני אספר לכם סיפור. כשאני החלטתי על מה אני אכתוב בהתחלה, זה היה כבר 15 שנה, זאת אומרת, כמה שנים זה יותר. זה יצא בכלל. תפשין סם יחדר, עוד מעט 20 שנה. בכל אופן, אז התלבטנו על מה נכתוב. ואז באיזשהו מקום החלטנו שאני אתחיל ברחביה. עכשיו, רחביה תדמיתית היא לא שכונה של בתי כנסת. היא שכונה של יקים ופרופסורים, ואתם יודעים את כל הסיפורים. אבל ברחביה, בשנות ה-30 ו-40, היו 7 בתי כנסת. אבל אנחנו לא מספרים את הסיפור הזה, כי הם כאילו, הם לא מעניינים אף אחד. זה לא באמת הסיפור הקלאסי הציוני, זה גם לא הסיפור הקלאסי היקי, שעליו אנחנו עושים כסף כמדריכים, אז לא מספרים עליו. אז בקיצור, אני בספר שלי החלטתי שזה יהיה חלק מהתיקון, גם בגלל שאנחנו עוד מעט נגיד לבית כנסת של המשפחה שלי, אבל באמת, הבית כנסת הראשון שהוקם ברחביה, היה בית כנסת שהקימו אנשי רחביה בעצמם, ונקרא בית כנסת רחביה. במקור הוא ככה נע בין כמה דירות, ולאחר מכן הוא עבר לבית שהיה כאן, לא הבית הזה, בית קטן מאוד מאוד, ממש קטן, שהיה בו גם בית ספר יסודי מקומי ברחביה שפעל כמה שנים. אחד מהתלמידים היה אלי בן צבי, הבן שלי יצחק בן צבי, ומעבר לכך גם היה פה בית כנסת. בית הכנסת הזה פעל... בית ספר דתי עולה? לא, לא, לא. בכל אופן, ושוב אני אומר, זה אחד מתוך 7 בתי כנסת שפעלו בשכונה. דילגנו על בית כנסת ספרדי, כי אנחנו כבר לא נספיק. יש עוד 2 בתי כנסת יקים, 3 בתי כנסת יקים, והיה פה את כל תורה ועוד כמה דברים אחרים, לא משנה. בישורון. בכל אופן, מקימים פה את בית הכנסת. עכשיו, בית הכנסת פעל בצורתו זו, משנות ה-30 המוקדמות, ועד שנת 68 פחות או יותר. המון שנים. מי התפלל כאן? אז התפללו פה באמת כל המי ומי. ואני לא אגיד לכם את השמות של הגבאים, כי אני לא אגיד לכם שום דבר, למרות שזה היה נחמד לראיין אותם כשראיינתי אותם לפה, הם כבר לא איתנו. אחד הגבאים היה בכלל רב בצבא הפולני הגולה במלחמת העולם השנייה. סיפורים שלא יאומנו. בכל אופן, כן, ממש מדהים. בכל אופן, מי שהיה מתפלל כאן זה למשל מנחם מוסישקין, שלא רק נשיא הקרן קיימת, שעל שמו הרחוב, הוא היה גר בפינת הרחוב, והוא היה אפילו מקבל פה מדי פעם חתן בראשית. והיה מזמין את כולם אחרי זה לקידוש אצלו בבית, ואפילו אנשי בית הכנסת קנו לכבודו דף בספר הקרן הקיימת, שנמצא שם, בקיצור, כל מיני דברים מהסוג הזה, שי עגנון, שהיה ברחביה, תמיד היה מגיע לכאן, כשהוא לא היה הולך לשערי חסד, כן, ראינו שלפעמים, הוא היה גם לשערי חסד, גם כל מיני אנשים אחרים, וכמובן גם משפחת בן צבי. כשאומר משפחת בן צבי, הכוונה היא לא יצחק ורחל ינאית בן צבי, כי זה נכון שיצחק, הם לא היו דתיים, אבל הם בהחלט היו חובבי דת ומסורת, הם הולכים להרבה מאוד בתי כנסת, אבל ההורים שלו, שמשה לויץ, וההורים שלה, הם כולם גרו הרי ביחד באותו צריף, ההורים שלה, משפחת יונה לישנסקי ואת האמא, לא זוכר, יונה ו... לא זוכר קראו לה אמא, באמת שבכלל זוכר קראו לה אמאות, אני מצטער, והאבא שלו צבי שמשה לויץ, ואז הם והוריהם וההורים שלו, ההורים שלה, כולם מתפללים כאן לבית הכנסת. עכשיו, כשהוא נבחר לנשיא, אגב, יונה לישנסקי, אבא של רחל ינאית, היה התפקיד שלו, היה יוצא מליד בית הכנסת כל כניסת שבת ותוקע בחצוצרה כדי להודיע על כניסת שבת. הזכירה את זה. מי? את
טוב, הכל, בסיור בשבוע שבוע בתל אביב עם כיפה. אה, באמת? זה התחיל המנהג בתל אביב ועלה לירושלים. אה, אוקיי. ירדת הקרקרה עם ה... יפה, יפה. רגע, אז גם בן צבי וגם ינאית, אף אחד לא שומע את השם של ההורים שלו. כן. בן צבי הפך את זה על שם צבי שמשלמת, וינאית בגלל... התחשק לה. בגלל המלך ינאי. אבל גם יונה, היא גם שמרה את הצליל של יונה האבא. של יונה האבא, נכון, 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 ינאית, יונה, נכון, סליחה, שכחתי להגיד את זה, כל הכבוד. רובן, יש קשר בין לישנסקי של נילי ללישנסקי הזה? לא שאני יודע. הקשר, הדמות הנודעת שקשורה אליה המשפחה של לישנסקי, זאת האחות שלה, בתיה לישנסקי, הפסלת, שפסלה בחולדה ובמקומות אחרים, היא... שהיא גם תרמה משהו לבית הכנסת, שהם התפללו פה תמיד, לימים הוא נבחר לנשיא, הוא נבחר לנשיא ב-51 שתיים, לא זוכר. ובכל אופן, כשהוא נבחר לנשיא, הזמינו אותו אנשי ישורון לעבור אליו, כי ישורון היה בית הכנסת הפורמלי הראשון, מה זה הפורמלי? לא ראשון. יותר ככה פרזנטטיבי. והוא התפלל שם, הוא הכיר, הוא ידע בדיוק מה יעשו שם, כשהוא התפלל שם, יעשו לו כבוד, הוא אמר, אני לא רוצה, יש לי את השכנים שלי, התפלל עם השכנים שלי. והוא הגיע לכאן, ועלה פה לתורה, קיבל הפטרה, ידע לקרוא הפטרה. אבל כשהגיע הפטרה, הוא ביקש מאנשי בית הכנסת לקרוא דווקא את ההפטרה שבאותה שבת הספרדים נוהגים. ואחד השבתות שיש גם וגם. אמרו לו, לא, אומר, זה הפטרה הרבה יותר יפה. טוב, הקהל אמר, לא סוף העולם. היה פה מישהו אחד שלא הסכים. מישהו אחד שגר ברחוב אבן עזרא, לא זוכר מה, אני יודע את הבית, אני לא זוכר את המספר. מי זה היה, אתם יכולים לנחש? אחד, הרב הראשי, הרב הרצוג. הרב הרצוג אמר, סליחה, הרב יצחק אייזיק הלוי הרצוג. אז הרב הרצוג אומר, אני לא משנה מנהג בשביל מישהו. היה רגע אחד של מבוכה באוויר, ואחרי זה הם חיבקו, הם היו מקשרים מאוד מאוד טובים, התחבקו, והוא קרא את ההפטרה של האשכנזים. ואחרי התפילה הזאת, היה פה קידוש מאוד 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 יפה, ולימים שי עגנון, נדמה לי שזה במעצמי אל עצמי, זכר את אחת מהדרשות שנדרשו פה לכבודו של בן צבי, כשהוא עלה כאן לתורה בבית הכנסת. כן? קראו לו רחביה. קראו לו רחביה. החליפו לכבודו? רגע, רגע, שנייה, שנייה. קראו לו רחביה. אוקיי? שי עגנון זכר כי במעמד זה דרש אחד מן הנוכחים בבית הכנסת לכבודו של הנשיא. פעם אחת בא ניקולאי קיסר לווילנה. קיבלו אותו בתופים ובמחולות. ובכל כלי שיר. היה שם בטלן אחד שהיה צועק בקולי קולות. הורה, הורה! אמרו לו, מה אתה צועק כל כך? לשמחה, מה זו עושה? אמר להם, בדין אני צועק. צועק אני, הורה, הורה. או שמה אתם רוצים שאני אצעק, הוא טוב? ואילו על נשיאנו שלנו אני יכולים לכולנו לומר, הוא טוב, הוא טוב, כי טוב הוא. הזכרנו את ניקולאי קיסר, אתם מכירים את הבדיחה של ניקולאי קיסר בבית הכנסת? זו בדיחה עם זקן, אבל אפשר לספר אותה לכבוד בית הכנסת. ספרים על ניקולאי קיסר, שמה אחד שאל את אחד מהיועצים שלו, איך זה שתמיד בפוליטיקה הבינלאומית היהודים יודעים ישר לפני כולם מה יקרה? איך זה יכול שאנחנו צריכים לגלות אחרי כולם? אמרו לו, תשמע, אומרים שיהודים בבית כנסת, במוסף של שבת, מתחילים לדבר פוליטיקה, סוגרים את כל העניינים. אז תלך לבית כנסת של יהודים, תשמע מה מדברים שם ותדע מה הולך להיות. ועל פי הסיפור, הצאר ניקולאי התחפש ליהודי ונכנס לבית הכנסת, וישב וחיכה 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 וחיכה. וכשהגיע מוסף, הוא שואל את זה שעל ידו, מה אומרים, מה מספרים? אומר לו, זה, שמע, אל תשאל, אבל מספרים שהצאר ניקולאי הולך להגיע לפה מחופש לבית הכנסת ולשאול מה הולך לקרוץ. אז... טוב, אני לא יודע אם זה נכון הסיפור הזה, אבל נראה לי נכון לספר אותו. בכל אופן... אנשים כבר שכחו שזו בדיחה עם זקה. כן, זו בדיחה ממש ממש ישנה, אבל בסדר, אפשר לספר אותה. בכל אופן, בית הכנסת היה בכנסת רחביה עד... או סליחה, דבר אחד שרציתי לספר לכם נוסף. סיפר לי דוד ברטוב, שהיה השליש הצבאי של יצחק בן צבי, הוא עבר איתנו ביד בן צבי, שבן צבי היה מקפיד להגיע לכאן בנשיאותו לפני התחלת התפילה. הוא אמר, אני לא רוצה שיעשו לי בלגן, יפנו וזה ופה ושם, אני אגיע לכאן בשקט והכל יהיה בסדר. עכשיו הוא היה מתפלל, תמיד הם מכבדים אותו לשבת ליד ארון הקודש בקומה העליונה, ולימים, כשהוא נפטר ב-63, הם זוכרים, שמו שם לוחית קטנה שהיה כתוב עליה, המקום הזה שמור לנשיאי ישראל. באמת גם שזר היה מתפלל פה עדיין קצת, אתם יודעים שלא, רק אחרי זה, מי שבסוף בנה בבית הנשיא זה בכלל קצב. אבל עברו לכל מיני בתי כנסת אחרים, לא משנה. בכל אופן, סיפר לי הגבאי, משנת 67-8 הם החליטו לשפץ בית הכנסת ולקרוא לבית כנסת הנשיא על שם הנשיא בן צבי, ואספו כסף, אבל היה חסר להם כסף. אותה שנה מגיעים הימים הנוראים, תקשיבו טוב, אנחנו לקראת הימים הנוראים, יש פה בטח איזה גבאי או שניים בקהל. מגיעים הימים הנוראים,
ובית הכנסת מלא, מלא מפוצץ. ומגיע איזה יהודי אחד, נכנס, ואין לו, אין לו מקום לשבת. אז הגבאי שואל אותו, מה, אין, לו, אין לי מקום לשבת, אני לא, מישהו מדבר באנגלית. אז הוא אומר, בוא, אני אקח אותך, יש פה מקום אחד פנוי, לאיפה הוא לוקח אותו? למקום של הנשיא, בנצי כבר מת, שעזר כנראה לא היה, אז הוא יושב, יושב ליד ארון הקודש. האורח היה כל כך נרגש, הוא קורא לגבאי, הוא אומר לו, תעלה אותי לתורה. בקיצור, מעלה אותו לתורה, תרם 250 אלף דולר בעלייה הזאת, ולימד את הגבאי, שווה לכבד אורחים. כן, בוא תכבד את האורח, תקבל, הוא כתוב, אני לא רוצה להגיד מי זה, אבל הוא כתוב פה על אחד מהשמות שכתובים פה על בית הכנסת, תרם את הכסף, וככה יש לנו את בית הכנסת הנשיא, שנקרא היום בית כנסת הנשיא. עכשיו, זה הסיפור של בית הכנסת, היום זה קהילה ברובה אנגלוסקסית, אבל זה כרגע לא מעניין אותי. בואו נדבר קצת על חזנים. מה זה הספר של הספר? אחד הספרים של יד בן צבי, כן. על רחביה. זאת אומרת, המוטו הוא לא בדיוק, עד כמה היו באמת קהילות דתיות בתוך רחביה. זה בדיוק מה שאמרתי. הקלאסיקה זה לתאר את זה ככה, אבל זה לא... דוקטור מול דוקטור. אבל זה לא כל... זה לא שזה לא הסיפור הנכון. זה לא כל הסיפור, זה הכל. זה לא כל הסיפור. אני חושב שצריך לספר סיפור יותר מלא, לא רק שם. הם היו מאות משפחות. קודם כל, זו שאלה היא לא קלה, זו שאלה לא קלה לענות עליה, בגלל שרוב האנשים אז לא היו חילונים לחלוטין או אנטי-דתיים. הרבה מאוד ביקרו בבית כנסת גם כך. אז להגיד לך בדיוק מי היה דתי ומי לא היה דתי, אני מדבר איתך על כך וכך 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 מאות אנשים. מה, תחשבי, יש לך פה שבעה בתי כנסת. עכשיו, פה יש מקום פה ל-150 אנשים בגרסה הקודמת שלו, וככה גם בישורון. תחשבי, לא כולם גרו ברחביה. בכל אופן, בואו נדבר על חזנות. אז מי היה חזן פה? עכשיו, אנחנו לא באמת יודעים מי היה חזן פה בשנים הראשונות, אבל אנחנו כן יודעים מי היה חזן כאן משנת 1937 ואילך, במשך כמה שנים. ועד 1936, שושלת החזנים של החורבה הייתה משפחת ברדקי. אתם זוכרים, הזכרנו אותה? משפחת ברדקי. שלמה ברדקי, אבל שלמה ברדקי האמת היחיד בירושלים בסוף המאה ה-19 שידע לקרוא תווים. היחיד. ועוד קיבל גם תווים מבעלי תפילה שהגיעו בזקנותם לירושלים. ממש קיבלתם, יש לנו עדויות על זה, סיפר לי על זה אדווין סרוסי ואחרים, יש על זה מה לספר. הנכד שלו, ישראל בר זכאי, שעברת את השם שלו מברדקי לבר זכאי, הנכד שלו הפך בצעירותו לבית הכנס, לחזן בית הכנסת החורבה. האמת שרציתי להקריא לכם טקסט על בר זכאי ואיך הוא נהיה חזן. אתם רוצים שנייה? יש לכם כוח שנייה? כן. אז רגע, זה ייקח חצי שנייה. זו אותה משפחה של הרב ישעיה ברדקי, הקנוי? כן, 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 ממש אותה משפחה. טוב, אתם תצטרכו לחכות דקה. אפילו עוד דקה. רק שנייה. זה כבר נהיה קשה עם הדפים האלה. טוב, אז ישראל בר זכאי, תכף תבינו למה הוא קשור לכאן, הוא מספר כך. לפני למעלה מ-50 שנה, ואני אז בחור צעיר ורח בישיבת עץ חיים, לא חלמתי אז על קריירה של חזנות. כל שייכותי לחזנות התבטאה רק בזה שהייתי משוירר במקהלה של סבי. באחד הימים בא לי אחד מחברי ישראל רפאל פרידמן, בנם של רב חיים צבי הכהן ורעייתו יוסל התופרת. והוא מזה כ-50 שנה בפילדלפיה שבארצות הברית מלפני כמה שנים רתוק למיטה מחמת מחלה, וסיפר לי בלחש מפה לאוזן, אתה יודע? הגיע לירושלים חזן מלומד ומדופלם ושמו אידלסון. אתם זוכרים את השם אידלסון? טוב, אתה זוכר, זה לא חוכמה. הוא גר אצל הרב פרינץ אמנואל בגן אנטימוס, עכשיו רחוב בן יהודה. אני מציע לך שניגש אליו שנינו לבחון את הכל. אני התלהבתי להצעה, פשוט משום שרציתי לראות בעיניי איך נראה בפניו חזן מדופלם. הלכנו אליו בצידי הדרכים. למה בצידי הדרכים? כי אידלסון היה לא בדיוק, בואו, אורתודוקס. אז היה לא כזה פשוט ללכת אליה ולהיבחן, אבל היה קצת מביש, אוקיי? בצידי הדרכים, בהגיענו לשער הגן, התגנבנו אליו כל אחד מאיתנו לחוד כדי שלא יבולה לנו. בלב דופק נכנסנו אל הבניין, וכשיצא אלינו החזן אידלסון, היינו נרעשים לא מעט. אנחנו שני נערים בגיל 15-16 בני ישיבה, הורגלנו לחזנים, בעלי זקן ופאות, לבושי מעיל ארוך, עם טלית קטן, שצציותם מציצות החוצה. ופה לפנינו איש בלי זקן ופאות, לבוש הדר כאיש אירופי, ובראשו אין אפילו כיפה קטנה. אמרתי לעצמי, אכן, זהו חזן מדופלם. אחרי אותו, הוא לומד איך להיות חזן. אחרי כמה חודשים, נוכחנו שבחיית החבות הפלאפונים, נו.
אחרי עבור כמה חודשים נוכחנו שנחוץ והכרחי לנו כלי נגינה משלנו שיעמוד ברשותנו בכל עת ובכל שעה. החלטנו והזמנו הרמוניום מהסוחר הגרמני הידוע שעל יד שער יפו איילנדר, וכעבור כמה זמן קיבלנו לידינו את הכלי, והוא עמד בביתו של רב שלמה זלמן ריבלין, אנחנו עוד לא מספרים עליו עכשיו, אוקיי? והם התחילו להיות חזנים. עכשיו, ישראל בר זכאי היה חזן בחורבה עד 1936. מה קרה ב-1936? המרד הערבי. המרד הערבי, גם מי שנשאר עד אז ברובע, יצא מהרובע. עכשיו, לא רבים זוכרים, אבל ברובע היהודי, אבל ברובע היהודי, אחרי 36, אין כמעט מניין בחורבה. אנחנו יודעים את זה, יש פשקבילים שמעודדים אנשים, שמעודדים אנשים להשלים מניין בחורבה. פה בקצה של רחביה גר דוב גניחובסקי, שהוא גר פה עד היום, שמספר לי שבהיותו ילד בשנות ה-40, הוא ידע באיזה רחוב ברחביה גר הגבאי של החורבה, שם אסור לו לעבור בשבת, כי אם הוא יעבור שם בשבת, ייקחו אותו כדי להשלים מניין בחורבה. עכשיו, ממש ככה זה היה. עכשיו, בר זכאי, ישראל בר זכאי, שזה היה מבחינתו זכות אבות, אין לו כבר למי להתפלל. אף אחד גם לא משלם לו משכורת בחורבה יותר. עכשיו, זה לא שהוא היה התבסס על חזנות בתור פרנסה, הוא גם היה כל מיני דברים אחרים, מנהל של ארגונים, לא משנה. הנה למשל טקסט שהתפרסם בעיתון שכבר שמעתם את השם שלו, דישול ונדיחזן עם ולט, שבט תרצת, פברואר 1939. עיתון שיוצא בפולין, חודשיים לפני פרוץ מלחמת, שלושה חודשים לפני פרוץ מלחמת העולם הראשונה. ממש ככה. לא, לא שלושה, חמישה חודשים. וככה הוא כותב. מפרסם, הרב גליצנשטיין כותב שם ככה. היותר גדול והיותר מפורסם בבתי הכנסת של ירושלים הוא בית הכנסת הראשי והמרכזי אשר בחורבת רב יהודה החסיד. הוא מתאים אמנם למטרתו בכל המובנים, בגודלו, ביופיו, בגובהו, בהוד הקדושה החופף עליו, אבל בהיותו נמצא בתוך העיר העתיקה הרחק ממרכזי היישוב היהודי, הנה הוא בודד ועזוב זה כמה שנים, ובייחוד מזמן מאורעות הדמים שהתחילו בקיץ תרצב. לא תמיד אפשר למצוא בו מניין בשבתות, ועד בית הכנסת השתדל כמה פעמים לפנות אל הקהל הירושלמי בכל לשון של בקשה להחיות את בית הכנסת על ידי התנדבות לבוא לתפילות השבת, ומפעם לפעם, וכל זה לא הועיל. עוברים שבועות וירחים ואין הכנסות בית הכנסת מספיקות אף לצורכי הניקיון וכדומה. ומה גם, כי אין במה לשלם את משכורת הפקידים. החזן הגדול לבית הכנסת זה רב ישראל ברדקי, העומד על משמרתו זה כחצי יובל שנים, מוסר את עצמו לטובת בית הכנסת ומתאמץ להחזיקו שלא יצטרך לסגור את שעריו, אך גם לקורבן יחיד יש גבול. סוף סוף, נלאה הוא להקריב את עצמו על מזבח זה, בירותו כי אין תומך. אין דורש ואין שואל אל בית הכנסת. לפי המצב אין לחכות שמר ברדקי יתפלל בימים הנוראים הבאים. שומעים אנו שהוא מוכן לקבל הצעות הימים הנוראים בבית כנסת אחר בירושלים ובשערי הארץ. כמו כן, נתפשטה שמועה שהוא עומד במשא ומתן עם אמריקה. חבל אם נאבד כוח חשוב ומצוין כזה בימים הנוראים. ואכן מי שזכה בכוח המצוין הזה לימים הנוראים היה בית הכנסת רחביה. הוא היה מתפלל כאן כמה שנים, ואנשי ירושלים מתארים שכשבר זכאי היה מתפלל כאן, זה היה כמו לשמוע את התפילה של הסבא שלו בבית כנסת החורבה. הנה למשל, חיים בר מתוך נוצות. רב אליה, כטוב ליבו בממתקים ובלפתן החבושים החגיגי שבישלה אימא, במיוחד לכבודו בלא סוכר, סיפר להוריי מה שהתחדש בעולם בשני ימי החג, ראשונה. הוא סיפר על רב ישראל בר זכאי, שירד לפני התיבה, ותפילתו הייתה ערבה כבימים שהיה מתפלל בחורבה, על תקיעותיו של ול ולטיקטי נכדו של בעל מראות הצובות שקראו את השטן והבקיעו להם דרך הישר על כיסא הכבוד וכו' וכו' וכו'. אז זה באמת פה בבית נס הזה היה איזה מין פיסה קטנה של העיר העתיקה הודות לישראל בר זכאי. עכשיו למה אני תורח כל כך ומזכיר לכם את ישראל בר זכאי? לא סתם, בגלל ששכחתי להגיד לכם משהו, או אולי בעצם טוב שלא אמרתי לכם את זה. אתם שמתם לב איך קוראים לרחוב הראשי של שכונת שערי חסד שבו נמצאים את נס תגרה, בית נסת קהל חסידים וכל השאר? הם שמו שם שלט שכתוב רחוב בית הכנסת, אבל השם האמיתי של הרחוב, רחוב בר זכאי. ואם ישאלו אתכם יום אחד שאלה, איזהו הרחוב היחיד בארץ שקרוי על שם חזן? זה הרחובון שיקה קטן המצחיק הזה בשערי חסד, שקרוי על שם בר זכאי. איפה שהשלט עם המעגילה? איפה שהשלט עם המעגילה? זה רחוב בר זכאי. אז הנה למדתם פיסת טריוויה מדהימה, שאני מרשה לעצמי להעריך, לא תשרת אתכם בשום צורה בהמשך החיים. אבל זה בכל זאת מעניין שנגיד יוסל רוזנבלט, שאנחנו נזכיר אותו כמובן, לא זכה לרחוב, שלא נדבר על חזנים אחרים, כמו שלמה זלמן ריבלין ואחרים, אבל ישראל בר זכאי זכה לרחוב משלו. חברים, אנחנו עכשיו עושים פוס קטן. הפוס הקטן יהיה להפסיק לדבר על אשכנזים פרושים נומקים,
ואנחנו נראה עכשיו מקום שבית כנסת אחד יקי קטן שהיה ואיננו, עם סיפורון שקטן נחמד, ואחרי זה אנחנו נעשה, נחתוך את שכונת רחביה, כי אנחנו צריכים כבר להתחיל להתקדם, נחתוך את שכונת, מה זה צריכים? צריכים להתחיל לסיים. נחתוך את שכונת רחביה לכיוון בית הכנסת של המשפחה שלנו, בית כנסת חורב, ושם יהיה זיכרונות, ותהיה חזנות, ויהיה כל מה שאתם רוצים. הרינג. הרינג לא יהיה, כי לא אוכלים הרינג אצל יקים. אבל אפשר... יקים הכל אומרים שלא אוכלים... בואו. אז ממש בקצרה. ממש בקצרה, אבל זה סיפור שצריך לדעת אותו. אז כאן עד לפני 15 שנה, ממש בבניין הקטנצ'יק והחמוד הזה, שעליו יש שלט של רחוב אלחריזי, כמו שאתם רואים, היה בית כנסת קטן וחמוד, שקראו לו בניין ציון. יש כאן מישהו שעוד זכה להתפלל לבניין ציון חוץ ממני? אף אחד לא... חבר'ה. נחילה. אם אף אחד מכם לא זכה להתפלל, אז אני אומר לכם, זה בית כנסת קטן צ'יק ממש. ומי שהקים אותו היה הרב יצחק אונה. אתם זוכרים את הרב יצחק אונה? אתם לא ירושלמים, אני משתגע, אני מדבר פה על אנשים שהם לא ירושלמים, זה קטסטרופה. לא, מה, ירושלמי בגיל 50 אמור, לא, סליחה, לא גיל 50. ירושלמי בן 70 ומעלה אמור לזכור את הרב יצחק אונה, כי היה לו חנות בשם, לא, לבן שלו, היה חנות הכל לנוער. חנות ספרי לימוד ודברים, יא אללה שלכם. בקיצור. חסרי חינוך, תגיד. לחלוטין. עכשיו, יצחק אונה היה, עלה ארצה מגרמניה, עלה ארצה ממנהיים, זה חשוב, חשוב. עלה ארצה ממנהיים, והיה חבר הפועל המזרחי, כן, צריך לומר, ציוני. ולכן הוא קורא לבית הכנסת שלו בניין ציון, כדי להדגיש שהוא ציוני. עכשיו זה לא סתם, היקים, הדתיים בייחוד, אבל בכלל היקים, אבל הדתיים בייחוד הרגישו הרבה פעמים שלא סופרים אותם בסיפור הציוני. זאת אומרת, הם לא מזרח אירופאים, הם לא באמת הצטרפו להרצל דקה וחצי אחרי שהוא אמר שיש קונגרס יהודי עולמי, ולכן הם כל הזמן צריכים לעמוד ככה ולהצדיק את היותם גם כן ציונים. זה לא רק הוא, עכשיו הוא, כשהוא מסביר למה הוא קרא לבית הכנסת שלו בניין ציון, הוא מסביר ככה, אני רק רוצה למצוא את ה... רק שנייה. כן, אנחנו מתכוונים לרמוז בשם, בניין ציון, על הקשר בינינו לבין המסורת של יהדות גרמניה. ידי הרשעים החריבו את החיים היהודים בגרמניה, השמידו את משכנות התורה והתפילה שם. רצוננו אז לנצור זכרם של אוצרות הרוח שהיו לנו וכן זכרם של ההישגים בעלי הערך הרב. של יהדות גרמניה, מכוונתנו להמשיך כאן את מסורת הגדולים הללו ושל יהדות גרמניה בכלל. נשתדל לפעול בתוך קהילת ירושלים, אין לנו שואפים להתבדלות כלשהי, לא עדתית ולא פוליטית. אז רצוננו לעבוד שכם אחד עם כל אחינו. אולם הטוב שהבאנו עמנו נטפח ונביא לכדי פוריות חדשה. עכשיו, למה הוא מדבר על המסורת של יהודי גרמניה כל הזמן? כי השם בניין ציון, אתם אומרים לזכור, הוא שם של ספר השאלות והתשובות, השוט של אחד מגדולי חכמי גרמניה במאות השנים האחרונות, שהיה במנהיים. שקראו לו, לא, רב יוסף פרנקפורט, בואו. הרב יעקב אטלינגר, הרב יעקב שהיה בעל מחבר ספר ארוך לנר, שהוא היה הרב של הרב אונה, אז הוא קרא לשם בניין ציון על שם השוט של הרב שלו, וגם להגיד, אנחנו ציונים. וכשהם פתחו בבית כנסת בניין ציון, הוא פתח ב-37 כבר, הם פתחו את בית הכנסת, הם התחילו לכתוב ספר זיכרון, ממורבוך, כמו שיש בכל בית כנסת של יקים, ובממורבוך כתוב כך, אם אתם לא מתרגשים, אז יש לכם בעיה. החברה בעניין ציון נוסדה בשנת תפשין, זה לא נכון, זה תפרש צייזיין, לא נכון. על ידי חוג חרדים מעולי גרמניה, המילה חרדים הכוונה דתיים. שהתחילו כבר 4 שנים לפני זה להתפלל יחד לקבוע שיעורים תמידים כסדרם. וכראותם שהיהדות בגרמניה מדלדלת והולכת וכמה וכמה מהתעודות ההיסטוריות של עבדו כבר והאחרות קלות והולכות, החליטו לרשום בספר הזיכרון הזה את שמות אבותיהם וקרוביהם שהלכו לעולמם כדי שישאר לנצח זכרם וגם זכר הקדושים שעונו ושנהרגו על ידי מלכות הרשעה. והוסיפו גם את זיכרון הקדושים והגיבורים אשר נפלו בארץ ישראל ימי המאורעות שנת תרפ"ט ושנת תרצ"ב תרצ"ט. למה זה נמצא באותו ספר? הרי זה לא מתים של הקהילה. למה נמצאים בספר של הקהילה? אתם יודעים למה? כדי להגיד, אנחנו חלק מהסיפור הציוני. זאת אומרת, אין הבדל. מי שנרצח באירופה ומי שנרצח בארץ, זה אותו סיפור. אז אנחנו אותו סיפור. עכשיו, כאן היו מתפללים בנוסח יקי. קודם כל, ברור נוסח אשכנז, אני גם לא מכיר נוסח אחר. או בוא נגיד, אני לא מכיר באף נוסח אחר. אבל מעבר לדבר הזה, היו פה ויכוחים גדולים בקהילה, האם צריכים את נוסח מרכז גרמניה או דרום גרמניה, בשלב מסוים בשנות ה-40, בית הכנסת בניין ציון מתפצל לשניים, בימים הנוראים, כדי שיהיה את מי שרוצה כך ויהיה את מי שרוצה כך. אמיתי לגמרי. עכשיו, הדרשות היו נערכות כאן עד שלב מסוים, מטבע הדברים. בגרמנית. בגרמנית, קרוב הקהל מדבר גרמנית. עד שיום אחד, וגם זה בשנות ה-40, לא הצלחתי לברר את השבת,
מגיע לכאן דרשן צעיר, יהודי צעיר, אקדמאי, מתחיל לדבר בעברית. הקהל מוכה אלם, אז הוא עובר לגרמנית. והוא אומר, חברים, אני מדבר בעברית, כי בארץ ישראל מדברים עברית. וחוזר לדבר בעברית. והאקדמאי הצעיר הזה היה ישעיהו ליבוביץ', שהיה פרובוקטור ונודניק כבר אז, יש לומר, אבל גם כנראה, מה זה כנראה? ידען ותלמיד חכם גדול ואקדמאי גדול, אז הוא חינך אותם, המשיך לדבר בעברית, בשלב מסוים, באמת זה עבר, גם היה פה ויכוחים על העברת התפילה, טוב, אתם יודעים, היקים הרי זה אאו, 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 כל הזמן, במקום החולה מלא, זה תמיד אאו, אתם יודעים מה אני מדבר או שאתם לא יודעים מה אני מדבר? כן. תמיד רוצים לצחוק על יקים, אז צוחקים על יקים, אאו דאו דאו, אאו בן דאו דאו יגאלנו, או דודו בן דודו יגאלנו, כך קוראים, אאו דאו דאו, אאו בן דאו דאו. אז פה עברו לעברה ספרדית כמו שאנחנו מדברים, היה על זה דיון הלכתי, גמרנו, פסקו. ואז הגיע מלחמת העצמאות, והרב אונה נפטר בעצם ימי המלחמה. ולא הייתה ברירה, אלא לקבור אותו פה בחצר הבית. הוא אכן נקבר כאן בחצר הבית. תזכרו שבאמצע מלחמת העצמאות בהר הזיתים כבר אי אפשר לקבור. סנדריה הייתה בשלבי רכישה, והיה מי שנקבר בשכבדר, עדיין לא היה מאורגן, והיה מי שנקבר בשערי צדק. שערי צדק, ולך, ורב דושינסקי ואחרים, אבל כמה אנשים קבורים שם, 100 אנשים, זה הכל. אז הרב אונה, כמו אחרים, נקברו בחצר ביתם, ורק אחרי זה עבר, הוא עבר לשכבדר, לא, להר המנוחות, הוא עבר להר המנוחות, אז אם אתם מחפשים פה היום קבר, לא תמצאו. אני יכול לספר לכם משהו, כשראיינתי את הנכד פה, לא בטוח שהוא עדיין איתנו היום אפילו, כשראיינתי אותו, אז הוא אומר לי שהוא זוכר את עצמו בתור ילד, משתובב כאן ליד בית הכנסת ומשחק על המצבה של סבא. כן, זה ממש, כן, היה פה גם בית כנסת שפה. אני הייתי כאן, פעם או פעם התפללתי כאן, לפני 15 שנה, משהו כזה, זה היה בנס קטן צ'יק, מאוד מאוד חמוד, אבל זה היה בדמי מפתח. וברגע שהדור השני כבר נפטר, אז פינו אותם לכאן, והם התאחדו עם בית כנסת חורב, שהיה האנטיתזה, כי בית כנסת חורב היה הלא ציוני, אז אנחנו עכשיו כדי לשמוע על האלטרנטיבה הלא ציונית, נחתוך את רחביה כל הדרך ליקים הלא ציונים. אוקיי, אז אנחנו בבית כנסת חורב, שיש לומר, כפי שכבר למדתם, יש לומר את השם הזה חאורייף, לא חורף. וזה בית כנסת שבאמת במידה רבה רבה, בנס שמידה רבה היה אנטיתזה לבניין ציון. הוא קם בערך באותה שנה, 37, אבל בעוד שבניין ציון היה בית כנסת של יקים שהזדהו עם הציונות ועם הפועל המזרחי, הוא נהיה מאנשי הפועל המזרחי, מי שהקים פה את בית הכנסת היו היקים צאצאי הקהילה הנפרדת של הרב הירש בפרנקפורט ותומכיה, שהם בעצם שייכים לאגודת ישראל. עכשיו, אני לא רוצה להיכנס פה לתתי מגזרים, אבל זה באמת כן חשוב. אגודת ישראל הירושלמית הייתה מאוד מאוד קיצונית, למעשה כמעט נטורי קרתא. אגודת ישראל הגרמנית, שמשפחת ברויר, משפחה שלנו, הייתה, בוא נגיד, מתוך כל אגודת ישראל, הקרובה ביותר לציונות. זאת אומרת, יש פה הבדלים מאוד מאוד גדולים גם בתוך, אבל זה באמת היה בית כנסת שמי שהקים אותו, אני נין של הרב יצחק ברויר, שהיה מהמייסדים, הרב דוקטור יצחק ברויר, אז הם באמת לא הזדהו עם התנועה הציונית, לפחות לא במודע עד, או לפחות לא במוצהר, עד שנות ה-50 דברים השתנו, פועלי אגודת ישראל כבר הפכו למשהו שהוא בין העולמות, הרב יצחק ברויר היה נשיא פועלי אגודת ישראל. עכשיו, באמת, איך אמר לי מישהו, עד לפני כמה עשרות שנים, מי שהיה בא לפה למכור את החמץ, זה לא נציג של הרבנות, אלא נציג של העדה החרדית. למה? כי אנחנו חרדים. זה כבר לא רלוונטי, הרי יש מצחיק, הרי כבר הקהל פה התחלף 20 פעם, אבל אתם יודעים, ככה זה נשאר. עכשיו, הם קנו בניין, החבר'ה האלה שהגיעו מפרנקפורט ומקומות אחרים, זכרו בגרמניה בתי כנסת גדולים ומפוארים ויפים, ולא היה להם פה כסף, כן, בכלל. אז הם קנו פה בניין קטן צ'יק, שעוד אפילו הורחב מאז טיפה. הבניין הזה היה שייך במקור לבנימין אוסטר, לימים ראש העיר היהודי הראשון, דניאל אוסטר, ראש העיר הראשון היהודי של ירושלים, היה אז סגן ראש העיר, ואחרי 48 הפך לראש העיר היהודי הראשון של ירושלים, שעבר דירה, והם הפכו את זה למרכז קהילתי דתי של יקים חרדים. מה זה מרכז קהילתי? היה פה גן ילדים מרשת אוהל יעקב, אם אתם זוכרים את השם רשת הגנים אוהל יעקב, ופעלה פה תנועת הנוער, אז עדיין התנועת הנוער החרדית,
עזרא, לימים החרדית לאומית, ועכשיו כל מיני מתלבטים על השם שלהם. כאן היה הסניף ה... הם כבר לא החרדי? ירד המיל החרדי. באמת? אוקיי. בסדר. אז כאן היה הסניף, סניף עזרא, מרכז ירושלים, הסניף הראשון מארץ ישראל היה כאן, ולא רק זה, גם זה מקום ככה של לימוד וכן הלאה. מאוחר יותר, השם חורב אגב, שהוא נקרא על שם ספרו של הרב הירש, חורב, אחד מהספרים המשמעותיים של הרב הירש, גם אחרי זה ניתן לבית הספר שהם הקימו אותה קהילה בדיוק, בספר שאנחנו למדנו בו, בית ספר חורב, בהתחלה יסודי, אחרי זה גם ישיבה תיכונית, אחרי זה גם תיכון לבנות, אז זה הכל בעצם אותו קהל. וכשהם הגיעו לכאן, קודם כל תשימו למה כתוב פה בממורבוך, ספר זיכרון עם כריכת עץ שאין לי מושג איפה היא נמצא היום, תיכתב זאת לדור האחרון לספר בציון שם השם ותהילתו בירושלים, יען כי באו ימי הפקודה בארץ מאפליה היא גרמניה, היו צרינו לראש אויבינו שלו, וידו פרס צר על כל מחמדנו, שרפו באש את כל בית גדול אשר היה לנו למקדש מעט ונלך שבי לפני צר, ועתה כמעט רגע הייתה תחנה מעת השם אלוקנו להשאיר לנו פלטה, והביאנו השם אל המקום הזה ונייחד בית הכנסת חורב לתפילה ונבוא בתוכו להתפלל. אתם צריכים אבל להבין, לשמוע את הטקסט הזה ולהבין עד כמה זה טרגי. החברים האלה זוכרים בית כנסת בסדר גודל אחר לחלוטין, עם הקהילה של 30 ילדים. סבא שלי כשנפטר, אתם יודעים, ככל שאתה מזדקן אתה זוכר יותר אחורה, ומה שהזיכרונות שעשו לו טוב, זה שהוא שר את שיר המעלות, אשרי כל ירא השם במוצאי שבת, בתור נער מקהלה, 30 ילדים, לא שלושה חבר'ה שחיים מנחם מנדלזון שם שערי חסד מכשיר אותה מהר מהר. ויש להם את הדבר הקטן הזה, אני חושב כותבים את הטקסט הזה, זה כאילו להסביר לעצמם, טוב תשמע, נחרב העולם. בית הכנסת של הרב הירש בפרנקפורט, קהל הדת ישורון, נשרף בליל הבדולח, כן, אין לאיפה לחזור. הקלויז של הרב אטלינגר ממנהיים, נשרף בליל הבדולח, הקהילות חרבו לחלוטין, אז זה גם... זה גם קצת ניסיון לומר מה קורה פה בעצם. קורה פה, אנחנו מתחילים מחדש. ומתחילים מחדש ומחפשים מנוסח תפילה. אומר להם הרב יצחק ברויר, מבחינת מנהגי תפילה, אנחנו נוהגים מנהגי ארץ ישראל של הפרושים. של הפרושים, אתם שומעים? ככה לך תגיד את זה ליקים, למה הוא אומר את זה? הוא אומר, סליחה, הגענו לכאן, זה המנהגים של ירושלים, יש מנהג המקום. מנהג המקום. עכשיו, הסבא שלי עוד סיפר לי שהוא הרבה פעמים היה הולך גם להתפלל בגרה. ואתה קולט את מנהג המקום. עכשיו, זה קצת, זה עולמות מאוד מאוד שונים. תראו איזה תסבוכת. מכל בחינה שהיא, בין הרב יצחק בויר, סבא רבא שלי, לבין אנשי כנסת הגר"א, אין שום קשר. בואו, עזבו, נו. הם לא מדברים גרמנית, הוא ודאי לא דיבר יידיש. העולמות, הוא היה בכלל דוקטור לפילוסופיה ודברים אחרים, עסק משפטים, אלף ואחד דברים. אבל מה הם היו זהים? מבחינת אידיאולוגיים, לא ציונים, בגדול. אז גם זה משפיע גם על המנהג של התפילה. אבל המנגינות של התפילה נשארו פה המנגינות של היקים, פה לא יעזור כלום. עד שאני הייתי קטן. עכשיו, אגב כך גם, באמת היה ככה עימות כל הזמן בין חורב לבין בניין ציון, וכל פעם שמתו מספיק אנשים פה ושם ורצו לאחד בין המקומות, אז הם לא הצליחו להתאחד, כי הם ציונים ואנחנו לא. למרות שזה כבר היה הבנים של והבנים של שכולם היו אותו דבר, אז בסדר, אתם מבינים איך זה. אתה ממשיך להתווכח. כל אופן, כשאני גדלתי כאן בעזרה, הייתי רק 3 שנים בעזרה פה, בחדר למטה, כאן הייתה עזרה סניף מרכז ירושלים. אז אנחנו שרנו, כמו ששרים היקים. עכשיו היום אני ניגש לתפילה, אני לא עושה, ויהי בנשוא אהרון, ויאמר משה, שזה גם מנגינה מעצבנת, וגם מנגינה שכולם שרים. אנחנו שרים את מה שלימדו אותנו פה בעזרה, אתם מכירים את האלטרנטיבה, שרים בקיבוץ הדתי. אתם מכירים, נכון? לא. ודאי שאני אשיר, אבל בוא תביאו לי סידור, זה לא הולך ככה. אין כמוך באלוהים השם, אין כמעשיך. מה? תלוי באיזה קיבוץ אתה. מלכותך, מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. השם אלה, השם עלה, השם ימלוך לעולם האל, השם עוד לעמו ייתן. וכאן יש קצת גרסאות. השם יברך את עמו בשלום, אבד החמים, היטיבה ברצונך את ציון, תבנה חומות ירושלים,
כי ברע לבד מדרנו מלך אל רם וניסה אדון עולמים ויהי בנסוארון. זה אתה לא שר את זה? מהמשה ומשה יבוא זאת. בקיצור, אתם מכירים. עכשיו, הנסת שלי ושדמות נחולה, כבר כולם יודעים, אני חזן משחרית, שרים את זה, לא יעזור לכם כלום, אוקיי? עכשיו, זה גם הכנסת ספר תורה, גם הכנסת ספר תורה של היקים, לא את כל האובנוחי יומה הרגילים. מישהו פה רוצה לתת את אובנוחי יומה של היקס? יש מישהו שרוצה, אני אתן לו את הרמקול? לא, אני יכול, אבל סגילו, שמעתם אותי כבר מספיק. אובנוחי יומה, שובה, אתה רוצה לשיר? אתה רוצה לשיר? לא תתבלבלי. רבבות אלפי ישראל, קום השם למנוחתך, אתה ואהרון וזרעך. כאן מצטרפים. כהניך ילבשו צדק, וחסידיך ירננו. בעבור דוד עבדך, אל תשב פני משיחך, כי לגרדום נתתי לכם תורתי, אל תעזובו, עץ חיים היא למחזיקים בה, ותומכי המאושר, דרכי הדרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. עכשיו כולם ביחד, אי אפשר לבד. השיבנו השם אליך ונשובה חדש ימינו כקדם, חדש ימינו כקדם. את זה אני הקלטתי את סבא שלי שר, ממש כשהוא היה מאוד מאוד מבוגר, הוא לא הצליח כבר לעלות לסוף, גם אני צריך קצת להתחיל טיפה יותר נמוך כדי לעלות לסוף, אבל כשהייתי, גרתי בירושלים אחרי החתונה, כמה שנים אחרי החתונה, אני הולך בליל יום כיפור, הלכתי לפעיל באוהל רבקה עם אבא שלי, בדרך חזרה לתפילה, פוגש את טובה שלי בדודה. אומרת לי, היה טובה או נעמה, לא זוכרת מה שזה היה טובה, אומרת לי, אתה בא מחר לחורף? מה יש לי לחפש בחורף? היא אומרת לי, אין שום כיבת מניין, תבוא תשמע פעם אחת אחרונה ימים נוראים של יקס. באתי לכאן, היינו 13 גברים, החזן של מוסף היה אח של סבא שלי, פרופסור מרדכי ברויר, קיבלתי, פתחתי את הארון כל הזמן, פתחתי את הארון כל הזמן, שלא היה אף אחד לתת, יכולתי לקבל כמה עליות שאני רוצה, כן, זה לא... ממש ככה, וכאן עוד עשו קצת, כאן עוד עשו קצת מנגינות של יקס בימים נוראים, אני לא יודע כמה אתם מכירים. יש פה מישהו שמכיר את כל השיר המעלותים של היקים? נו, איך השיר המעלות של ראש שנה יום כיפור? מזכיר לי את ההתחלה. לא מזכיר לך כלום, זה לא חוכמה, להזכיר אני גם אזכיר אותי. יש לי את הכל לתבים, אבל... יש ספר, אגב, יצא עכשיו, ספר עם קישורים לסריקות ברקודים, שאת סורקת ומקבלת את המנגינה. אבל זה לא שווה, כי בשבת... טאדה. טאדה דה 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 דה. למה שרים את זה? זה ואבית התהילה. ואבית התהילה זה פיוט שאומרים בראש שנה, נכון? או אשר אומץ. אבית התהילה בראש שנה, אשר אומץ ביום כיפור. תאמיני לי, אוקיי? תבדקי. תבדקי בספרים. אז השיר, כבר לא שרים את זה היום, בגלל שרינת ישראל הוציאו את הפיוט הזה החוצה מהסידור. אבל אבית התהילה, ואבית התהילה מקרות הרומר ורובה. אז זה שרים, אז את זה עוד שמעתי אותו שר כאן, לפני 15 שנה. אני הוא ו13 זקנים, בינתיים לפי דעתי כולם מתו. לא רוצה, זאת אומרת, כולם חוץ ממני. אז ככה שרים שיר המעלות. שיר המעלות בשוב השם, את שיבת ציון היינו כחולמים. אז אם על אזרוק בינו, שנינו אינה. יש את זה גם בית של... בקיצור, ככה זה הולך. אז בכלל, שתדעו, שהיקס יש להם 15, 20 שירי מעלות שונים, וזה הולך לפי התפילה.
זה לא, המנגינות לא הולחנו לשיר המעלות, הם הולחנו לקטעי תפילה ואומצו לשיר המעלות. אפשר יכול לעשות לכם כמה הדגמות אם אתם רוצים, תיתנו לי חג, אני אגיד לכם איך שרים את, את הקדיש של מוסף, אז איך שרים שיר המעלות. נגיד, אתם רוצים ארבע פרשיות, אוקיי? ארבע פרשיות, זכור זה, אתם רוצים או לא רוצים? כי אתם יושבים, בטח שאתם רוצים, אני אראה שיר כמה שאני רוצה. אז ארבע פרשיות זה הולך... da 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 ככה זה הולך, הכל ככה הולך. האור פניך יהלכון אלך אל רם, זה הפיוט של אחרי ברכת כהנים, ואחרי זה קדיש של אחרי התפילה, יתגדל ויתגדל שמי רבה בעלמא דברך ירוטב ים לכמל רודי מחייכון ויום מכון, ככה זה הולך. אז אותו דבר שיר המעלות. אתם רוצים חג אחר? תגידו לי חג, תנו לי חג, קדימה. איזה סוכות? ראשון או אחרון? יש אחד. יש שלושה בסוכות. ראשון זה לא בעיה לזכור, חג סוכות זה לא בעיה לזכור, כי כל הדברים הם אותו דבר, כל המנגינה. אז איך אתה עושה את זה? אנא השם הושיענא, יתגדל ויתגדל השם רבה, שיר המעלות בשם... אותו דבר, הלאה. וכן הלאה וכן הלאה. אתם רוצים פסח? אני זוכר הכל. פסח זה... תודה רבה. הלאה, לקחת לי, הייתי זוכר. הייתי זוכר. הייתי זוכר. אבל זה הכל, אתם צריכים לזכור, זה הכל, החוכמה לא לעשות את זה בשיר המעלות. החוכמה לעשות את זה בקדיש של אחרי מוסף. שמחת תורה, אם אתה כל כך יודע. נו, שמחת תורה. למה זה? למה זה? לא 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 נגיל ונאסיס בזאת התורה, נגיד זה הכל פיוטים של אחרי התפילה. אז את זה, כל מה ששמעתם עכשיו לא תשמעו פה יותר, אין יותר לשמוע את זה בכלל. למה? כי ברגע שאחרון מת, מי כאן משפחת וייל? אני משפחת, אז זו המשפחת. לא, בסדר, גם ביבני יש שאריות של הדבר הזה קצת. לא שום דבר ישור, לא בנסל של יקים ישור, בנסל של מזרח אירופאים, היה שם קצת, אבל הם לא בנסל של יקים. עכשיו... רגע, בחורב עכשיו מי נשאר? או, יפה. אז כשנפטר האדון וייל, איך הוא, מה הוא שלך? דוד שלי. כשנפטר האדון וייל, שהיה מהחנות נעליים, והיה גבאי של בית הכנסת אמת ואמונה, אז... לא פריימן את ביין, וייל, וייל ממול, איפה שהיום, איפה שאחרי זה היה סברו ואפנר, ולא... הצומת, הקיצר. אז שהוא נפטר, זה כבר באמת היה סוף הסיפור. כי כבר לא נשאר כאן וייל, לא נשאר כאן ברויר, לא נשאר כאן איזק, הם כולם עברו למקומות אחרים. ואז הבן נסת לא היה מה לעשות איתו. ואז חברים... ואז קרה הדבר הבלתי יאמן. מספיק אנשים מתו כדי לאחד את בית הכנסת חורב עם בית הכנסת בניין ציון. והם התאחדו והיום קוראים לבית כנסת חורב, ולבית המדרש שפועל פה קוראים בית המדרש בניין ציון. הסבא רבא שלי והרב יצחק אונה רוקדים הורה בקבר אחרי הדבר הזה, לפי דעתי, או מה שרוקדים ביקים, לא הורה. בכל אופן, אז היום מי נשאר כאן? קהל מקומי שלא זוכר כלום, אבל דבר אחד, הוא מספיק אינטליגנט וחכם כדי לאפשר לי מדי פעם להכניס לפה קבוצות לבית הכנסת ולהראות להם את הלוחות זיכרון. יש פה... נר תמיד של הרב יצחק ברויר, ולוח זיכרון של, איזק שנפל ביום כיפור או בששת הימים, יום כיפור, בקיצור, כל השמות האלה, הכל כתוב פה על הקירות, אז צריך לבוא לפה בשעת תפילה ולהיזכר במה שכבר אין. אתה רוצה אותי אם הוא אשכנז או ספרד? אני יכול להגיד לך ש... יש פה כל הסידורים. יש פה כל הסידורים. כן, יש פה ספרדי אפילו, יש פה סידורים ספרדיים, כן, כן. זה אחד הדברים, ואני רוצה להגיד לכם שהבית הכנסת הזה היה עד לפני... אחרון. מה לעשות, גם האמריקאים צריכים לחיות. עכשיו רגע, אני צריך להגיד לכם דבר אחד, סיפור אחרון. הסבא והסבתא שלי התחתנו כאן, התחתנו פה בגינה הזאת. קודם כל, אפשר להתחיל אפילו יותר אחורה. כשהם עדיין היו רק לפגישות, אז הם היו, יושבים, היו נפגשים על הגג של בית הכנסת, וסבא שלי היה מלמד את סבתא שלי עברית. ממש כך. עכשיו, כשירדו למטה, כאן היה את החתונה. מי שעשה להם את החופה, מי שעשה להם פה את החופה, היה הרב של העדה החרדית. הם היו קשורים אחד לשני, הרב דושינסקי. אם אתם מכירים, שהוא קבור בשערי צדק.
הרב דושינסקי היה פה עם אשתו, וזה סבתא שלי סיפרה לי, זכרה לברכה. באמת, אחרי החתונה, ישר אחרי החופה, הקהל מתפזר להתחיל לאכול קצת, מגיעה הרבנית דושינסקי עם מספריי, ואומרת לסבתא שלי, הנשואה הטריה, טוב, צריך להסתפר. מורידים את השיער אחרי החתונה. ואז היא אומרת לי, ואז התערבה החותנת שלי, זה הסבתא רבא שלי, אמא של סבא שלי, ועשתה משהו שעליה אני עודה לו עד יומי האחרון, ככה היא אמרה לי. היא באה לרבנית דושינסקי ואמרה לה, אצלנו נהגים שעושים את זה רק בבית. והיא הצילה אותה מגזיזת שיער, היא נשארה עם השיער שלה. כן, חברים, תראו, אנחנו צריכים להספיק עוד לפחות שתי תחנות, אולי אפילו שלוש. אז מה שאני מציע, אני רוצה שאנחנו נעשה עכשיו הליכה באמת זריזה, אבל הליכה מנהלתית זריזה, תלכו זריז לישורון, צריך לתת לישורון את הכבוד שלו, אחד שלמה בוודאי, אולי נספיק אפילו עוד משהו אחד. יש פה, אנחנו נכנסים לאחד שלמה? יהיה יותר נוח אם נלך עכשיו לאחד שלמה? לא, כי כרונולוגית זה הפוך, לכן אני שואל. אנחנו קוראים עכשיו לאחד שלמה? מה משנה? לא, אבל כרונולוגית אני מעדיף את ישורון, אתה מסכים? יש לך את המפתח? אני מעדיף ישורון קודם, בסדר? תראו, אנחנו עכשיו... ברגע שהנודניק הזה יפסיק... משהו. טוב. משהו לא יומן. לא, הרבנית חסמה אותו, היה ירוק, הרבנית לא שמה. אני הכי קטע לב... טוב, חברים, יש המון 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 מה לא... אוקיי? למה אתם משמעים כך רחוק? תקשיבו, זה... זה... לא, אני... כאילו, בואו. שומעים בשביל... לא, בסדר. עדיף מסכה. מה לומר על בית כנסת ישורון? בית כנסת ישורון הוקם כהסתדרות ישורון ב-1924. קבוצה של יהודים, חלקם אנגלוסקסים, חלקם לא, שהחליטו שבירושלים, אשכנזים, שבירושלים אין שום בית כנסת שראוי לשמור כמו שהם הכירו מאירופה המערבית / ארצות הברית ואנגליה, ולכן הם יקימו קהילה חדשה, והקהילה החדשה תהיה קהילה עם חזנות נורמלית וקהילה ציונית, שהתפילה בה תעשה תפילה אשכנזית, אבל הברת תפילה ספרדית כמו שאנחנו מדברים, ובכלל עם דקוורום כזה, ככה כמו שהם הכירו. והם מקבלים את ברכתו של הרב קוק לכל הדברים האלה, והם מקימים את כנסת איפשהו במרכז העיר, ב-1932 מתחילים לבנות הבניין הזה, והיו פה כל מיני שאלות, כי זה ליד מנזר התסבון, מה מעפיל על מה, לך תדע אם זה בסדר או לא בסדר, לא משנה. בסוף הוקמה קהילת ישורון. למה היא... עכשיו, זה באמת בית כנסת, מפחד שיפול עליך הספר שלי, זה באמת בית כנסת שהוא סמל ציוני, וככה הוא התנהל. אפילו השם שלו, ישורון, מדוע הוא נקרא ישורון? בגלל הפסוק, והיא בישורון הולך להתאסף ראשי עם יחד שבטי ישראל, אנחנו מתקבצים חזרה לארץ ישראל, בישורון מלך, אנחנו ככה, אתם יודעים, בונים את עצמנו מחדש. והיו פה המון המון דמויות לאומיות שמתפללות פה, זה לא סתם, הוא לא סתם נבנה כאן, הוא נמצא מאוד קרוב למוסדות הלאומיים, לקרן קיימת, קרן היסוד, סוכנות היהודית, ההסתדרות הציונית, הכל קרוב, אוקיי? זאת אומרת, יש כאן בהחלט משהו מהמפעל הציוני, נכון שבן גוריון לא היה מתפלל פה כל פעם, אלא רק פעם אחת, אני אספר עליה, אבל בכל זאת זה בית כנסת שמזוהה כאיזה מין חלון ראווה ציוני, חלון ראווה ציוני, וזה קשור גם לרחביה, שהיא בפני עצמה חלון ראווה של המוסדות הלאומיים. מה? אמרתי, כן, הרגע אמרתי. כן, כן, בהחלט, בהחלט. יש את המוסדות הלאומיים. בקיצור, אז יש המון המון ככה זיכרונות בהקשר הזה, על מי התפלל כאן, בין אם זה נורמן בנטוויץ' ציוני, שהיה היועץ המשפטי לממשלה הבריטי, ויצחק בן צבי לפעמים, כשלא היה הולך לרחביה, וכל מיני אחרים, כמובן הרבנים הראשיים, חלק מהזמן היו מתפללים פה, למרות שלרב הרצוג היה גם תפילה, היה גם בית כנסת בבית שלו, ולפעמים הוא הלך לרחביה, ומאבקי קרוזים בין ההגנה לאצל, שזורקים מעזרת נשים לעזרת גברים, קרוזים בעד ונגד כל מיני פעולות, סיפורים שלמים. כמובן, בית כנסת הזה, ככה אני קודם כל אספר את הסיפור שלו, לאחר הקמת המדינה, ככה זוכה להרבה עדנה, משום שלא זו בלבד שהמוסדות הלאומיים נמצאים פה, אלא גם הכנסת נמצאת פה, נכון? ובאמת כותב דוד בן גוריון, שאחרי ישיבת הכנסת הראשונה בירושלים, הייתה בט"ו בשבט תש"ט, אם אני לא טועה, תראו מה הוא כותב. ב-3 הלכתי לבית כנסת ישורון לשמוע תפילה, בן גוריון לא הלך להתפלל, לא לשמוע תפילה, כאשר הבטחתי אתמול הרב מאיר ברלין, זו לי הפעם הראשונה בארץ ישראל שאני נוכח בבית הכנסת בשעת תפילה.
עכשיו, הוא היה בארץ אז כבר 41 שנה. אגב, זו לא הפעם הראשונה שהוא היה בפשיעה שפיפית. תפילה, יש לי עדויות למקומות אחרים, אבל בסדר, אוקיי, הוא לא היה הרבה בית כנסת. אבל לא זו בלבד, אלא גם הרדיו העברי שהופך מכל ירושלים לכל ישראל בראשית שנות ה-50, מעביר מכאן את התפילות של החגים הלאומיים, בייחוד של יום העצמאות. זה מועבר מכאן לכל בית בישראל. והנה לכם שוב נעזר בחיים באר, בעת הזמיר. סרול איסר ברימר גילח את זקן הספירה, התרחץ ולבש את חליפת השבת שלו, ואחר כך לחוש שניהם יחדיו האב ובנו לבית הכנסת ישורון הרחוק מרחק ניכר מביתם, לשמוע אל הרינה ואל התפילה ולחזות בזיו פניהם של הרב הראשי הרצוג החבוש צילינדר, השר מוישה שפירה ושואי רחביה המדיפים עדנות וביטחון. לא פחות ולא יותר. עכשיו, כן, סיפר לי דוב פרומן, עורך דין דוב פרומן, אולי מישהו מכם זוכר אותו, היה יושב ראש, מנהל האגודה להתנדבות וכל זה. אז פרומן שכבר לא, כבר נפטר, סיפר לי שהוא היה, הוא עבר דרך אושוויץ, מלחמת העולם השנייה, ואז עלה לארץ. הוא אומר שאחת העבודות הראשונות שהוא קיבל בארץ היה להיות שוער, דורמן מה שנקרא, לבית הכנסת ישורון, בתפילות הימים הנוראים, ולהכניס רק אנשים עם כרטיסים. ואז הוא אומר לי, שער בנפשך מה זה לעבור את השואה, ובסוף התפקיד שלך זה להכניס לבית כנסת רק מי שיזמין כרטיס מראש כי אין מקום. תבינו איזה, לא, תראו איזה מהפך. הוא היה, הוא סיפר לי זה ככה ממש בהתרגשות אדירה. באמת היה פה בית כנסת מפוצץ המון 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 שנים, כל כך מפוצץ שפעם אחת כשההורים שלי היו צעירים וגרו פה קרוב, ואימא שלי שלחה את הבת שלי הגדולה, את אחותי הגדולה, את תמר, לעזרת נשים לעזרת גברים, אז היא נאבדה בדרך ונמצאה אחרי שנתיים, אוכלת קרטיבים במלוא הפה במגרש הרוסים. אבל בסדר, היה מלא אנשים וכנראה ההורים לא היו מספיק ערים לזה, אבל זה עניין אחר. עכשיו נדבר קצת על החזנות. הרי בבית כנסת כזה ברור לגמרי שצריך שתהיה גם חזנות מודרנית. אז מי יהיה החזן? עכשיו במקור אני מזכיר לכם, 1924 או 1932, מתחילה להיות סצנת חזנות בירושלים, אבל זה לא באמת באמת מספיק. ולכן אחת הדמויות שממלאת את הדבר הזה הוא שלמה זלמן ריבלין. זלמן ריבלין כפי שהוא כונה. עכשיו זלמן ריבלין היה דמות ירושלמית, הבן של רבי יושר, רבי יוסף יושר ריבלין, בונה השכונות, אם אתם מכירים את הדמות הזו, שהחליט ללמד את עצמו חזנות בערך מגיל 14-15 לבד, וכשהוא היה צעיר הגיע, כשהוא היה בן 20 בערך, הגיע גם אידלסון, חוקר החזנות, והראשון שהקליט הקלטות של חזנות בארץ ישראל, והוא השתלם גם אצלו בבית שלו, ככה יחד איתו, והם שניהם הקימו יחד את מכון שירת ישראל, שנועד לקבץ את כל הניגונים של כל הנעימות של העדות השונות, כדי לדבר על... שלום, מסלוחה. שלום, שלום, תודה. כדי לדבר גם כן דרך העדות השונות על הגאולה של ישראל. וזלמן ריבלי, יש הרבה מאוד אגדות עליו, משפחתיות, על מתי הפעם הראשונה שהוא היה חזן. יש מי שאומר שהוא היה חזן הפעם... אפשר להיכנס לבית כנסת לראות או שאתה לא אומר שלנו? בוא נשמע. אפשר להציץ לעולם של התפילה? יש פה לכולם תו ירוק? לי יש. יש כאן מישהו בלי תו ירוק? נשאל ככה? כולם יש תו ירוק. אנחנו נשאר בחוץ, זה בסדר. טוב, אז קודם כל, אבל קודם כל... בטרם ייבדק, נקבל אישור. טוב, אז חברים, בקיצור, זלמן ריבלין בגיל 16 פורץ לראשונה לבית הכנסת של המשפחה שלו, ישמח משה, מתפללו בליד הבית של רבי יצחק זלמן בשכונת מזכרת משה, פורץ לבית הכנסת ישמח משה ותובע שיתנו לו ולחברים שלו, שהם היו המקהלה שלו, להיות חזנים במוסף. ולא מסכימים וכן מסכימים, בסוף הוא כן משכנע אותם, ומאז ואילך, the rest is history, הוא הופך להחזן הירושלמי המוכר מכל, שהכשיר באמת, צריך לומר, מאות רבות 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 של חזנים. ומה שהוא עושה בבית כנסת שירת ישראל שהוא הקים וניהל בשכונת רוחמה ברחוב דוד ילין בירושלים, מה שהוא עושה הוא מכשיר ילדים צעירים לעמוד לפני קהל. יש לו גם חוגים לעמידה מול קהל ולהכנת נאומים וכתיבת נאומים, הכל כדי שאנשים ידעו לעמוד מול קהל בדיקציה נכונה, בביטחון, גם ביטחון דקדוקי וגם ביטחון ככה אישי. והוא נותן להם שם כל אחד ברגע שהוא מוכן כמה קטעים בליל שבת או בשבת בבוקר, וזה הופך לממש אטרקציה כבר בשנות ה-30. ואז נפתח בית כנסת ישורון, וריבלין מוזמן לנהל פה את חלק מהתפילות. יש לי כאן למשל הודעה, בואו נראה אם אני מוצא את זה. הנה, תסתכלו למשל, אתם רואים את המודעה הזו. חגיגת חנוכה גדולה בישורון בהשתתפות
הזמרים והחזנים, שלמה וייספיש, עקיבא, זה, נתן אדלר. שלמה וייספיש היה לו חנות תקליטי חזנות שנשרפה במאה שערים, בגלל שהיו שהתנגדו לחזנות. נתן אדלר, יצחק שטרן, ומקהלת הצעירים שירת ישראל, בניצוחו של שין ריבלין. שין ריבלין זה או שלמה זלמן או שמואל, הבן שלו, צריך לברר, אבל זה מהתקופה הזאת, זה צריך להיות זלמן ריבלין, זה שנת 38. ובאמת, כך זה היה פה. רציתי להראות לכם אולי עוד משהו שקשור אליו, רק רגע. הנה, תראו קצת הודעות. מה שחייב להראות לכם את זה, חייב. הנה, טוב, תראו למשל, אתם רואים את זה? תפילות הימים הנוראים, צילמתי לכם במיוחד. לא בדיוק, אבל... תפילות הימים הנוראים מחורבת רבי יהודה החסיד. מה כתוב במודעה? טוב, אני אקרא ככה. תתקיים לה ברוב פאר והדרת קודש בהשתתפות רבני וגדולי הקהילה, מרן אברהם יצחק הכהן קוק דורש, ומי החזן את תפילות המוספים, כל נדרי ונעילה יתפלל חזן בית כנסת המפואר, רב ישראל ברדקי. כן, אתם זוכרים, ברדקי זה ישראל בר זכאי. במודעה אחת אחרי זה, יש לכם פה כבר את הביקור הגדול של יוסל'ה רוזנבלט בירושלים, שמבקר בחורבה, מתפלל בחורבה, בלוויית המקהלה הגדולה שירת ישראל בניצוחו של חזן ירושלים מפורסם ושלמה זלמן ריבלין וכן הלאה. יש פה עוד המון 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 מופעים, אבל זה איכשהו לא ישב טוב, זה לא ישב טוב עם החבר'ה של ישורון, בגלל שריבלין היה בכל זאת פרושי ליטאי מפעם ולבש את הקפוטה השחורה, והם היו מודרניים. ואז בשנת 1900, מתי זה היה? בואו נראה אם אני מוצא את התאריכים הנכונים. ב-1937 מתחילים אנשי ישורון לפרסם בעיתון דישול ודניחזן עם ולט מכרזים למשרד חזן בישורון. ולמכרז הזה בהתחלה לא עונים הרבה, אבל ככל שהנאצים ממשיכים להיות יותר ויותר נוקשים בגרמניה ובכלל באירופה, מה קורה למועמדויות? מתרבות והולכות. ועוד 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 חזנים מנסים להתקבל כאן, וכל אחד מנסה לשכנע את קברניטי ישורון באלף ואחת צורות שהוא מגיע לא דווקא להיות, להיות חזן. למשל, ניתן לכם ציטוטים ככה נחמדים. חזן אחד כותב כך. מי יודע, הוא כותב להם, אני רוצה להיות החזן, או לפחות תשלחו לי, אישור שאני בא לבחינה, למה? מי יודע אם אפשר יהיה להשיג תוצאה לחיוב, זאת אומרת שהוא יהיה חזן. על כן חשבתי שאולי יהיה ביכולתו בעצתו לאפשר לי לקבל הזמנה לתפילת בחינה, כדי שיוכל להשיג אישור להיכנס לארץ. כי רשות כניסה לוודאי, לפי דעתי כבר דבר מה. כי במצבי זה עליי לחשוב כל הדרכים הפתוחים לפניי. כי אתם מבינים, הוא מרגיש שהוא לחוד באירופה, אז הוא אומר, יזמינו אותי להיות חזן בישור, אני אקבל סרטיפיקט, ואז אני אוכל להיות כאן. עזבו, אל תקבלו אותי אחרי זה, אני כבר אמצא להסתדר אחרי זה בארץ. אגב, זה בדיוק מה שקרה. הוא עלה לארץ והפך לחזן במגדל, בבית וגן. חזן נוסף כותב כך. המנגינים, זאת אומרת המנגנים היותר מצוינים, מעידים עליי שתפילותיי המתוקות והמלאות התלהבות מרובה חודרות לתוך ליבות השומעים וחותרות עמוק עמוק ומזרות שפע של פנינים ומרגליות המלאות כל יקר. ואז הוא מדגיש, אני יהודי דתי ולאומי, כי הוא יודע שזה בית כנסת דתי לאומי, אז הוא צריך להיות ציוני, אחרת לא יקבלו אותו. אם כי מפוליטיקה אני מתרחק. בסופו של דבר, מתקבל התפקיד החזן יהודה לייב מילר מן העיר וינה שבאוסטריה. למה קיבלו אותו? קיבלו אותו, היה לו קול מאוד מאוד יפה, הכל בסדר. כשהוא כבר נהיה זקן, החליפו אותו בישראל מייזלס. מייזלס, סליחה. עכשיו, למה הוא? דוד שלך? מה את יודעת לספר עליו? היה גר בכפר מרדכי, הם מינו חזן שהיה גר בכפר מרדכי, למה מינו אותו? קודם כל היה לו קול מדהים, אני מצטט. הוא היה חזן חקלאי. או, זה הסיפור. הוא גידל פקן וביצים ותרזים, היינו תמיד... הוא היה חזן וחקלאי, מה שקורה זה כזה דבר, בשנת 49 הוא נהיה פה מחזן, לא שהוא כזה, 50. הם מחליטים למנות ישראל מייזלס. לפני קום המדינה. בדיוק בתקופה. הם מחליטים למנות אותו, אחת הסיבות שהם ממנים אותו, כי זה האתוס הציוני. יש לנו פה חזן, מגיע לכאן רק בשבתות, את כל השבוע עושה בכפר מרדכי, חולב את הפרות בכל היום, והוא הזה שהתפלל לנו בנס ישורון. תחשבו על האתוס הזה. זאת אומרת, צריך להבין, אם אתה בית כנסת ציוני לכל דבר, אתה לא... שבת פעם, שבת
אבל תחשבו על ההתרגשות. זאת אומרת, אתה לא סתם ממנה חזנים בשום מובן שהוא. אתה צריך שהחזן יהיה כמו שמעידים עליהם אנשים שרוצים לשכנע כדי להתקבל במכרז. אני דתי לאומי, יש אחד שקודם אני שוקל את השקל הציוני. כי תדעו לכם, אני נותן לקרן קיימת כסף, אני מבטיח, רק תזמנו אותי פה. ובסוף מייזלס מגיע, והוא הניצחון האולטימטיבי. משום שהוא גם חקלאי. עכשיו הוא היה פה חזן כמה שנים, אני כבר לא זוכר כמה שנים הוא היה פה. הוא לא היה פה הרבה, היה הרבה? לא יותר הרבה מ-10, 12 שנים לפי דעתי. ואחריו הגיע לכאן לפי דעתי כבר איינוביץ שנמצא פה היום, אני חושב, עד היום, הוא כבר 50 שנה פה חזן. לא, את צודקת, הוא הולך 20 שנה כבר, נכון. חזן, ומאז יש פה קונצרטים של חזנות, והאמת היא ש... חיפשתי היום הקלטה טובה להשמיע מישורון ולא מצאתי מספיק טוב, והטלפון הקודם שלי התקלקל כך שאני, אין לי את אוצר ההקלטות שהיה לי, אבל תדמיינו שבן אדם יושב כאן עם בית הכנסת הגדול והמאוד יפה הזה שבנוי בצורת חצי גורן, אולי כנגד לשכת הגזית בבית המקדש, יש כזה ויכוח האם בגלל זה או לא בגלל זה, ויש פה ניצחון לאומי מאוד מאוד גדול בעיני מי שהקים את בית הכנסת, וזה מתבטא גם בנושא של התפילה. אז זה ישורון והחזנים, ואנחנו נלך, אתם יודעים, זה כנראה תהיה התחנה האחרונה. התחנה האחרונה אנחנו נדבר בה גם על מה שרציתי לדבר מחוץ עלה. התחנה האחרונה תהיה בתוך בית הכנסת של אחד שלמה, כי יש לנו ברוך השם את המפתח. אז כדי לא לעכב לא את הגבאי ולא אף אחד אחר שתכנן לקחת את האוטו שלו עד אחד, כשמדחני החניה מפסיקים להיות רלוונטיים והפקחים מתחילים להסתובב, אז אנחנו נסיים באחד, אל תדאגו. אז קדימה, תוביל. טוב, אז מי שנזכיר לכולם להיות עם מסכות, חוץ ממני, כי אני לא אדבר עם מסכה. בכל אופן, אז אנחנו הגענו עכשיו לבניין היכל שלמה. בניין היכל שלמה הוא סיפור מעניין, שגם לחזנות יש בו מקום, אבל נתחיל בסיפור. תראו, משנות ה-20 ואילך, יש בירושלים קריאות חוזרות ונשנות להקים את בית הכנסת הגדול של ירושלים. מה זאת אומרת הכנסת הגדול של ירושלים? מה זה הגדול פיזית, גדול מבחינת משמעותו וכן הלאה וכן הלאה. כבר ב-1923, הרבנים הראשיים, הרב קוק והרב יעקב מאיר, הרב הספרדי, מפרסמים קריאה משותפת. אתם רואים? הייתכן הדבר כי דווקא ביישוב היהודי הגדול שבירושלים הקדושה יחסר סמל האיחוד הסגולתי הזה של עם ישראל? הייתכן להוציא ולהשמיע מפה לאוזן את המשפט המוזר המופרך כל כך והעובדתי בכל זאת ולומר לירושלים הגדולה והקדושה אין בית כנסת גדול ומרכזי. עכשיו נכון שהוא קם ישורון, אבל תזכרו שישורון הוא בית כנסת פרטי, של אגודה פרטית. וכאן המטרה הייתה להקים בית כנסת שהוא יהיה בית כנסת מוסדי. זה לא קורה. ואחרי הקמת המדינה זה לא קרה מסיבות נוספת מיד, בגלל שבן גוריון, בין האחרים, התנגד לעירוב הזה שבין דת ומדינה, ולא חושב שמדינה צריכה בכלל להקים לעצמה בית כנסת או מרכז דתי. אבל כאן מתערבים כמה דמויות פרטיות, והדמויות הפרטיות האלה, למשל מוישה יפה ואחרים, והם מגייסים כסף של אייזיק וולפסון, שיתרום את הכסף על שם ההורים שלו, כן, שם, בעיקר על שם אבא שלו שלמה וולפסון, והם בונים בית שהוא במימון פרטי, אבל הם רוצים שבתוכו יהיו מוסדות לאומיים, כמו למשל בית הדין הגדול של הרבנות, והמושב של הרבנים הראשיים, ואיחוד בתי הכנסת ועוד כמה וכמה, וזה מצליח להם, והעובדה שזה מצליח שבית הכנסת הזה נכנס בדלת האחורית לחגיגות העשור של מדינת ישראל. מה שבן גוריון ואחרים בהתחלה לא רצו, אבל בלג בעומר תשי"ח, כל בניין אחד שלמה, כל הבניין ובתוכו בית הכנסת, נכנחו כחלק חצי רשמי מחגיגות העשור של ישראל. שוב, בן גוריון לא אהב את הערבוב הזה. מה זה? כן, כמובן. תסתכלו קודם כל על הארון. זה אחד הפשעים של בית הכנסת. כן, כן, כן. עכשיו, רגע, אני רציתי עוד לחכות עם הארון, אבל קודם כל אני חושב שהדבר הזה צריך לרדת. אני מצטער, הפרוכת הזאת צריכה לרדת. הרי האיטלקים אין להם פרוכת מבחוץ, אבל יש לכם פרוכת מבפנים. לא נריב על זה עכשיו. בכל אופן, אז באמת זה מצוין הדבר הזה כאן. הוא קם בירושלים מירקות, יש מנת העשירית לתקומת מדינת ישראל, תשי"ח. עכשיו, היות וזה בית כנסת ייצוגי, הוא לא גדול. בהתחלה בכלל בית כנסת הזה היה אמור להיות בית כנסת לבאי הבניין, מנחה, ערבית, לא מעבר לזה. ויש בתי כנסת בשכונה, יש ישורון, יש אחרים שלא ביקרנו בהם, כן? אבל זה הופך לבית כנסת יותר ויותר משמעותי. בחלק, כעבור כמה שנים, התפילות עוברות מכאן משבתות, לקומה פה, לקומה התחתונה, ואחרי זה לאולם למעלה, וזה באמת מתמלא באנשים.
כדי להפוך את בית הכנסת הזה לבית כנסת שהוא יהיה גם סמלי ברמת הויזואליה, מובאים באמת שני הפריטים הללו, שהם חלק מפרויקט העלאת תשמישי קדושה וארונות קודש מאיטליה. היו סך הכל כ-60 ומשהו ארונות קודש שהועלו מאיטליה, ועוד קצת תיבות, בימות, לא הרבה מעבר לזה. רובם אגב הגיעו מערים, בניגוד לתדמית, לא מערים שקהילותיהן החריבו בשואה, אלא מערים שפשוט היהודים עזבו אותם עוד לפני השואה, מכל הסיבות, ערים קטנות ודברים אחרים, כמו למשל המוזיאון האיטלקי, זה קורנליאנו ונטו, זה תחילת המאה ה-20, כבר הקהילה שם לא הייתה קיימת. בית הכנסת, הארון הזה הוא הארון הספרדי של בית הכנסת הספרדי בפדובה, וזה החלק השני, זה הבימה או התיבה, יותר נכון. ומי שחנך את הארון הזה במקור, טוב, אתם רואים מי שתרם אותו במקור ב-1720 ו... מונה, תודה. 1728. 1793 שנה. מי שתרם אותו, אתם רואים, זה משפחת אלפרון. כן, אם אתם מכירים את השם, משפחת אלפרון. אבל מי שהביא אותו לכאן זה אותו מפעל של העלה, זה אומברטו שלמה נכון ואחרים שהיו ממונים בעצם על הפרויקט הזה וגם היו קשורים למוזיאון. כן. עכשיו, הארון הזה, כמו שכתב, זה מכתב שהבאתי בספר, הארון הזה הוא אמס באיטליה על אוניית צים שהייתה אמורה להביא אותו לארץ ישראל, ואיתו הוא אמס גם מכתב שאמור לרגש אתכם. אדוני רב החובל, באלה הימים יגיעו לסיפון אונייתך 140 ארגזים, ובהם חלקי ארון הקודש של שי שהיה קניינו של בית הכנסת הגדול בפדובה, ועמהם ארון הקודש והבימה מעץ של בית הכנסת הספרדי העתיק. אנו נפרדים בצער מכלים קדושים אלה, משום שלמשך דורות רבים הם ראו את כל המוצאות את קהילתנו, ובייחוד שנפשותינו נתקשרו בהם בכל מאורעות חיינו, בין של שמחה בין של צער. אבל אנו מתנחמים שהחפצים הללו מיועדים לשני בתי תפילה שבארץ ישראל, אשר אליה איננו נשואות מאז ומתמיד באהבה וביראה. העברת הכלים יותר משהיא סימן את תהליך של התפרקות קהילתנו, יש בסמל ההתחדשות של חיי עמנו. זוהי אותה העלייה שכל אחד מאיתנו חייב לקיימה כדי שרוחנו לא תרפה, אלא תלך ותתחזק למען הדורות הבאים. ברגשות אלה אני מסר לך, אדוני רב החובל, את המטען הזה, שטיפלנו בהכנתו חודשים רבים בכל ליבנו לנפשנו. מה זה? כן, בגלל שעל אותו זה היה גם את הארון הקודש האשכנזי מפדובה שהגיע ליד אליהו. יש המון, יש 60. א', היו שם 5 בתי כנסת בפדובה, כך שיכול להיות שאחד ואחד ואחד. לא, בסדר, זה הגיוני, היו שם כמה וכמה בתי כנסת. תלך שם למוזיאון היום, אתה תראה את המתחם עם בתי הכנסת. בקיצור, הם מגיעים לכאן, אבל גם חזנות צריך. ולכן הם מביאים פה שני אנשים. החזן הראשון של בית הכנסת אחד שלמה היה משה שטרן. עכשיו, משה שטרן היה יחד עם המשפחה שלו עלה מהונגריה, אחרי השואה. ותחשבו על הסמליות, כמו שאתה מביא את הארון הזה, שאתה מביא אותו מאירופה לארץ ישראל, אתה גם מביא חזן, שהמשפחה שלו עוברת את שנות השואה, שורדת ומגיעה לארץ. אבא שלו, ישראל שטרן, מונה על ידי משרד הדתות להיות החזן של הר ציון, והוא מוישה הקטן, בכוונה אני אומר הקטן, עכשיו, בן כמה הוא היה כשהוא הגיע לכאן ונהיה החזן פה? הוא היה בן 23, ויותר חמור מזה, הוא היה רווק. אבל בכל זאת, בגלל הסיפור המשפחתי ובגלל שהיה לו קול, כן, מרשים, הוא הופך לחזן, ואם אתם תחפשו טוב, אני לא מצאתי היום הבוקר וחיפשתי, יש הקלטה של כל ישראל, של כל הטקס של התפילה בלג בעומר, כולל ספירת העומר ודברים אחרים, שמוישה שטרן מוביל פה, ויש לו גם מקהלת ילדים, שאותה הנחה מונזון, תלמון. אתם זוכרים את המנצח המקהלות תלמון? שהוא היה עד אז בית הכנסת תחכמוני ויובה לכאן, כדי שיהיה פה גם מקהלת ילדים. עכשיו, טוב, במשך כמה עשרות שנים בית הכנסת הזה היה בית כנסת שפעל כמו שצריך. אבל הוא לא מספיק גדול, הוא קטן, באמת בית כנסת קטן. ולכן ב-1982 נחנך בית הכנסת הגדול, שבהתחלה היה חלק מאחד שלמה, היום הם כבר ארגונים נפרדים לחלוטין. אבל הוא נחנך שם, והוא נחנך, זה בלג בעומר, הוא נחנך בטו באב. יש תמיד מצחיק שאני אומר את זה, שהרב גורן אומר, יום שהותרו בו שבטים לבוא זה בזה, וכולנו ביחד, אבל זה בית כנסת אשכנזי, בית כנסת הגדול. יש שם בקומה למטה, בית כנסת ספרדי קטן, חזון עובדיה, אבל זה אשכנזי. ושם המקהלה והחזנים עוברים לשם, וזה נשאר בית כנסת קטן, וקהילתי ומשפחתי, שקוראים לו בית כנסת רננים עד היום, וכך הוא נשאר, לכן אין לכם פה חזן בתשלום. כן? אוקיי, אבל באמת זה לא אותו דבר. במסת הגדול הוא עם כל המקהלה ועם כל הסיפור. אז גם הנושא של החזנות, היה לה לפחות במקור משמעות בבית נסת הזה,
בהקשר הסמלי של הקמת מדינת ישראל, בגלל שזה נחנך בשנת העשור, ויש תקסים, ובטקס של שנת העשור, כשמשה שטרן מתחזן פה, בן גוריון היה, פעם נוספת, לבית כנסת, ושרי המדינה היו. זה טקס לאומי לכל דבר. טוב, מאז קרו הרבה דברים באחד שלמה. אחד שלמה קודם כל ירדה קרנו מאוד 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 מכל הנסיבות, גם הרבנות עזבה מכל הנסיבות ופוליטיזציות ואחרות, ובשנים האחרונות נכנסה כאן מכללת הרצוג שהפיכה פה חיים במניין, צריך לומר, עולה בית הכנסת, עדיין בית כנסת קהילתי ככה נחמד באשר הוא. מלא פה בשבתות? הם למעשה הלכו לעולמם, וכרגע אנחנו מתבססים בעיקר על כולם כבר הזדקנו, חלקם הלכו לבתי אבות, וכרגע אנחנו נמצאים פה בקבוצה שבערך כמניין וחצי, אבל בעיקר אנחנו מתבססים על תיירים שמגיעים לכאן. טוב. חברים, תראו, האמת שהיה עוד הרבה דברים שרציתי לספר, אבל הספקנו הרבה. גם שם מתבססים על תיירים. שם זה ודאי תיירות חוץ, כן. בכל אופן, הספקנו לא מעט, אם נספור את בתי הכנסת שהזכרנו אותם היום, אז דיברנו על הגרא ועל הקל חסידים ועל ברסלב ועל בית זבול ועל הנשיא ועל בניין ציון שכבר לא קיים, ועל חורב ועל ישורון ועל אחד שלמה. הזכרנו את כנסת הגדול, עשר בתי כנסת. וגם הזכרנו כך וכך חזנים, ואני מקווה שהצלחנו לעשות משהו שהוא בעצם מצד אחד קצת להכיר את המקומות, ומצד שני מראה עד כמה המקום של התפילה והחזנות משמעותי בכל הסיפור הזה, גם ברמה האסתטית וגם ברמה האידיאולוגית. ו באמת שאני לא זוכר של מי היה הרעיון שלי או שלך לעשות את הסיור הזה דווקא עכשיו, אבל היה סיור, רעיון שלי. טוב, אז בבקשה, אז טוב שיצא. תודה, תודה רבה, חברים. תודה רבה לכם. אני אמרתי דברים בפתיחה, אני גם לא אומר דברים בסוף. תעשו אותו העיר משהו. תודה טובה. תעשו אותו. יכול להיות. בגלל שזה משהו איטלקי, אז הוא העיר שמשהו עשו.